ערב טוב, זכות גדולה להיות איתכם פעם בשנה פה בישיבה, ברשות הרב. ברוך השם, אני סיפרתי על הישיבה שלכם בהרבה מקומות בעולם, שיש פה תלמידים שגדלו ונראו תלמידי חכמים, עם הנהגה טובה והשקפה טובה. אתם יודעים, ביהדות שואלים בן אדם, מה אתה צריך בשביל להיות צדיק? מה אתה צריך? אז כל אדם יודע שמלבד שמירת המצוות, כמובן להימנע מעבירות, זה חלק מהצדיקות, נכון? אדם ששומר מצוות ונמנע מעבירות, אז זה כבר הוא בכיוון הנכון. אבל זה לא מספיק. מה השלב השני בחיים? צריך תיקון המידות. שאלו את הגאון מווילנה, מה תכלית החיים? הוא ענה, תיקון המידות זה כל האדם. אם אדם למד כל החיים שלו תורה, יודע לדקלם כל דף ודף, יודע כל סוגיה על בוריה, ונשאר בעל מידות מושחתות. זה כמו אדם שכל החיים שלו מילא מים בדלי, ובדלי הזה היה חור. אחרי 70 שנה אין בדלי מים. זה פספס את המטרה. למה הדבר דומה? נגיד שאדם עכשיו רוצה לכתוב ספר ולשלוח אותו להוצאה, אלה שידפיסו את הסרט. אז הוא יושב שנים, חודשים, ככה מתקתק, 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 גמר את כל העבודה ולא לחץ סנד. לא שלח. אבל את החומר, הכל יש, אבל זה אף פעם לא הגיע ליד. אז כל התורה למדת, נשארת גפתן. כל התורה למדת, נשארת עצלן. כל התורה למדת, נשארת קנאי. כל התורה למדת, נשארת כל הזמן חושש, אין לו אמונה, אין לו ביטחון, אין, לא מאמין. כל התורה שלך למדת, נשארת צריים. כל התורה למדת, נשארת כעסן. כל התורה למדת, נשארת אנוכי. בושה גדולה. אתה מגיע לבית דין של מעלה, אתה חושב, אתה איזה ראש ישיבה חשוב, אני יודע מה, איזה דיין, לא יודע מה. כל אחד והתואר שלו. ופתאום קוראים אותך שם לגזרים, אפס מאופס שכמוך, ביזיון, בושה, מה? אני הדיין מהרבנות הזאת והאי ואני ככה וכתבתי ספרים, הכל יודעים מי אתה, אל תדאג. יודעים שאתה, ברוך השם, מבחינת ידע, אין כמוך. אבל בשביל מה שלחנו אותך לעולם? לקרוא ולזכור? חמור נושא ספרים, מה? איך זה שלא השתפרת בכלום? להפך. מזה שגדלת בתורה נהיית עוד יותר אדם רע. מנצל את הידע שלך לכל מיני טריקים, נגד רצון השם. אז בסופו של דבר יש מציאות שאדם ידע את כל התורה ויהיה רשע. ולא סתם הגמרא מביאה לנו דוגמאות, דואג האדומי, אחיתופל, כל אלה. שתיקח את כל הרבנים בעולם היום, תשים אותם על צד אחד של המשקל, ותשים את ירובעם בן נבט על הצד השני, מכריע את כולם מבחינת ידע. ואין לו עולם הבא. מה עזר לו? הוא יכול לתת 127 דרשות על כל סוגיה בתורה. אין אחד כזה בעולם שיודע לתת 127 דרשות. הלוואי שידע כל החיים שלו לתת 127 דרשות. כל החיים. 127 דרשות על כל סוגיה. והקדוש ברוך הוא מדבר איתו פנים בפנים, כמו איזה נביא. חזור בך, כבר מובטח לך גן עדן, רק תוריד את האגו המטופש שלך. זה, על זה נאמר, רשעים על פתחה של גיהנום אינם שווים בתשובה. לא, אם אני לא בראש אז אני לא מוכן. אז מה, אבל תלך לגיהנום, תפסיד את חיי הנצח. אף אחד לא יגיד לי פה מה לעשות. איך אומרים בארץ? לא מקובל עליי. הישראלים המציאו משפט. לא מקובל עליי, לא מקובל עליך, מי אתה הרמב״ם? לא מקובל עליך. אז בקיצור, יש לך את דואג, יש לך את אחיתופל, יש לך את ירובעם, יש עוד כמה כאלה שמבחינת ידע לעולם לא נגיע למדרגתם, אבל אין להם עולם הבא. אם ככה גם אנחנו בחשש, כי אנחנו א' לא מגיעים לאחוז מהתורה שלהם, אז כבר בזה, אנחנו כבר בבעיה.
ומצד שני, מי מבטיח לנו שאנחנו בעלי מידות יותר טובים מירובעם או מאחיתופל או מדואג? מה, כל אדם פה הוא בעל חסד? כל אדם פה לא זז מהאמת כהוא זה? כל אדם הוא בעל ביטחון בהשם? כל אדם הוא ענב? הוא שפל ברך, שפל קומה, איך אומרים, אנוכי אפר ואפר? מישהו פה יכול להרים את היד ולהגיד שהוא מושלם במידות? אני לא יכול להרים את היד באף מידה. באף מידה אני לא יכול להרים את היד. יגידו לי, תגיד, איך אתה בגאווה? נכשל. איך אתה בכעס? נכשל. איך אתה בחסד? נכשל. איך אתה בעמל התורה? נכשל. איך אתה בחריצות? נכשל. איך אתה בקנאה? נכשל. אז הכל נכשל. לפחות דבר אחד, אולי יתנו לי על זה איזה פרס, על זה שפחות אני לא נוכל. לפחות אני אומר את האמת, יש גם נוכלים. הם לא שווים גרוש ועושים מעצמם כל אחד הרב עובדיה, כאילו. איזה צדיק, בבא סאלי חדש. לפחות אני מכיר ברמתי האפסותית, האפסית. גם זה משהו דרך אגב. אני כמה פעמים באתי לאיזה מקום, שאלתי שאלות, אף אחד לא הרים את היד. אמרתי, טוב, זה שכולנו לוזרים, טוב, הבנו, אבל לפחות דבר אחד אני יכול להגיד בשבחיכם, לפחות אף אחד פה לא רמאי. אף אחד לא הרים את היד. למה אני אומר את זה? כי פעם סיפרתי את הסיפור המפורסם של הרב שלמה זלמן אוירבך זצ"ל, שבלוויה של אשתו, כנראה היו נשואים איזה קרוב ל-60 שנה, פלוס מינוס, אמר לה, את ואני יודעים, שאין לי שום סיבה לבקש ממך מחילה. היינו נשואים כל השנים האלה, ומעולם לא פגענו זה בזו. אבל כיוון שדרך העולם, שאני אבקש מחילה, אז אני מבקש. אבל הוא חי את ה-60 שנה, ולא פגע בפעם אחת. אז אני שואל בדרשות, יש כאן מישהו שיכול להרים את היד ולהגיד שעבר יום אחד בחייו מבלי שהוא יאכזב את אשתו? אז אף אחד לא מרים את היד. אז אני אחר כך אומר, יש מישהו שעברה שעה בחיים שלו בלי לאכזב את אשתו? שעה אחת. אז יש כמה מרימים את היד. שעה הם מרימים את היד. אבל ככה, בהיסוס. אני עושה כך. טוב, אז לפחות, שעשר כוח. אז לפחות, אנשים אמיתיים. תאר לך אחד, אומר, יש פה מישהו שלא צייר את אשתו יום שלם? אני. יש כאן מישהו שלא צייר את אשתו שבוע? אני. יש מישהו שלא צייר את אשתו חודש? אני 10 שנים. אתה יודע שהוא נוכל, מה? מכירים את רמת הדור. בקיצור, רבותיי, אז תיקון המידות זה כל האדם, ובזה אפילו עוד לא התחלנו את העבודה. מייאש לפעמים, כשאתה יודע, זה הר גבוה מאוד לחצות אותו. איך אומרת הגמרא? לצדיקים זה נראה כמו הר גדול, איך עברנו כזה הר? והרשעים עושים דווקא, מראים להם שההר הזה כחוט השערה. מה? כזה גבעה קטנה לא יכולנו לעבור. גודל הכישלון הוא נוראי. אז מה צריכים? שמירת מצוות, כמובן נאמנות מעבירות, ושתיים, תיקון המידות. כל המידות. ולפעמים לתקן מידה אחת, אומרים החכמים, זה יותר קשה מלגמור את השס. לגמור את השס לאדם ממוצע זה 7 שנים לימוד. רציני, מהבוקר עד הלילה. אדם עם ראש. תבין שס, 7 שנים אומרים, ככה, פלוס מינוס. ולתקן מידה אחת יותר קשה מלגמור את השס. אז תראו לכם, יש לנו נגיד איזה 15-20 מידות שצריך לתקן. לעבודת פרך, זה לא צחוק. וזה עיקר התכלית. מי אומר את זה? גאון מווילנה. כל התורה ידעה ישר והפוך. אומרים שהוא כתב את התורה ברוורס. 304,805 אותיות. הרמת מוח שהייתה לגאון מווילנה, זה לא דברים שאנחנו אי פעם ראינו. היו כמה כאלה, רב חיים מויזר. הוא היה מוסר 13 שיעורי גמרא בבת אחת. ל-13 תלמידים באותה כיתה. ככה עובר אצלם כמו רכבת. עם זה הוא מדבר בקידושין, מיד עובר לזה, מדבר איתו בשבת, ההוא סנהדרין, הרביעי בא במציע. ככה עובר אותם בתוך כדי כך. ומה תוספות אומר? תראה מה הוא אמר במסכת כך וכך, תכף אני חוזר אליך. ועל הדרך,
עוד על גבי, העוזר שלו היה בא, מביא שאלות בהלכה, והוא עונה לו בן לבן. וזה האנשים שהיו בשיעור העידו. 13 שיעורים בעל פה, בלי גמרא פתוחה, ועוד עונה שאלות בהלכה. אמרו עליו שראו אותו כותב בשתי ידיים בו זמנית, שתי נושאים שונים. מי יכול לכתוב בשני ידיים, בעניין אחד לדבר, לכתוב הלכה, איזה פסק הלכה, ביד השני, לכתוב איזה דבר גמרא, שני דברים בידיים, זה כאילו שני מוחות היה. זה היה לפני 150 שנה. לא נתפס בשכל, רבי עקיבא איגר. היית רואה את רבי עקיבא איגר, מי זה היה, היית מתעלף. אתם סופר, כל הגדולים האלה. תלף היית. אז אם הגאון מבילנה שאלה על כולם, אומר לך שתיקון המידות זה כל החיים, ואנחנו עוד לא התחלנו אפילו לתקן את המידות, ערב יום הדין, אז אנחנו, איך אומרים, צריכים סתירה רצינית של התעוררות. והדבר השלישי שהוא החשוב מכולם, החשוב מכולם, מה הוא? כדי להיות צדיק בעיני השם ואהוב, מה כבר יכול להיות יותר חשוב מתיקון המידות ושמירת המצוות? השקפה תורנית צרופה, ללא סייגים וללא לכלוך וללא תרבות הגויים וכל מיני השקפות פסולות שלצערי הרב נכנסו היום כמעט בכל בחור בעולם ששומר תורה ומצוות. איך יודעים את זה? לפי צורת הלבוש, לפי צורת הדיבור, לפי את מי הוא מעריץ. כשאתה רואה שנער חרדי שלומד יפה גמרא בישיבה בירושלים או בני ברק, לא משנה, מעריץ איזה זמר חילוני כריח מלא בקעקועים שכל השירים שלו שירי אגבים, אז אתה יודע שלבחור הזה יש בעיה חמורה מאוד בהשקפה. אולי הוא עוד ילד, הוא יגדל, יצא לו השטויות מהראש. זה התקווה של ההורים והרבנים, כן? שאנשים, הבחורים האלה יצאו מזה. אבל אני מהניסיון אומר לכם שלא כולם יוצאים מזה. יש כאלה יכולים לדקלם לך דפים שלמים בשס, ועדיין מעריצים כל מיני גויים וספורט, והולכים לכל מיני מקומות לראות את המשחקים המטופשים שלהם. וגם אתה רואה מצורת הדיבור שלהם, למשל שאתה רואה קבוצה של נערי ישיבה בכותל צועקים בי בי מלך ישראל, אתה מבין כמה נכשלנו היום בעולם התורה. אז אתה מבין שלא יצא שום דבר מהישיבות שלהם. זה האמת, אמת עצובה. תלמיד חכם או אחד שמתיימר להיות תלמיד חכם או עזוב תלמיד חכם, אחד שמתיימר להיות בן תורה, מסוגל להוציא כזה משפט מהפה שלו? אדם שאוכל נבלות וטרפות וסרטנים בפרסיה מול מצלמה, גם בושה אין לו, ומחלל שבת ותומך בכל הזוהמה והתועבה שיש פה היום, לצעוק עליו שהוא מלך ישראל? אז מה אתה רואה? בעיה ובעיות בהשקפה. מי השם בזה? או המקומות שהוא מסתובב, או ההורים שלו, או הישיבה שלו. יש מישהו אשם בזה, זה לא סתם נהיה. איך בכלל הוא חשוף? איך בכלל בחורי ישיבה יודעים היום על הפוליטיקה פה? כמה תלמידי חכמים שאני מכיר בירושלים, לא יודעים בכלל מי ראש ממשלה ומי שר ביטחון, אין להם מושג על מה אתה מדבר פה בכלל. לא יודעים שחקנים ולא יודעים זמרים ולא מכירים אף אחד, רק יודעים תורה ו... אז אתה רואה שהם מונחים בקדושה. ואני אגיד לכם עוד משהו, תראו, אם אתה לוקח מים הכי מזוקקים והכי נקיים בעולם, ממלא את הדלי ושם אחוז דיו, שחור, מלוכלך, דיו, דיו של עת, אחוז בתוך המים האלה, מה קורה למים? הם אחורים, מים, אף אחד לא רוצה לשתות מהם. מה זה? מים אפורים, שחורים, מה זה זה? זה רעל. מה קרה? סך הכל אחוז אחד, בטל ב-60. בטל ב-60, תגיד, אתה יודע למי. תשתה אתה את הבטל ב-60 הזה. מה קרה? תכלוך. אחד שהיה בהודו, אומר לי, בהודו אין כזה דבר לשתות מים מהברז. היום כבר פה זה גם ככה, בארץ, אבל פעם עוד היו שותים מים מהברז. פחות מפונקים היו. אבל בהודו אתה רואה, המים מהברז הם חומים. אתה רואה את החול במים, אתה לא יכול לשתות, אתה חייב בקבוקים לקנות. אין מערכת עם פילטרים שם, זו מדינת עולם שלישי.
אז אם בן אדם מכניס אחוז אחד של לכלוך בתוך המים, מה קרה למים? לא ראויים לשתייה. איבדו את התכלית שלהם. אם אדם מכניס 99% תורה, הלכה, גמרא, אני יודע מה, לומד הרבה דברים, ובסוף מכניס אחוז מהרעל החילוני הזה, ומתרבות האמריקאית העלובה שפשטה בכל העולם, מה קרה לתורה שלו? הכל נהיה נטמע פה. אמנם אין דברי תורה מקבלים תומה, אבל במציאות הראש שלו מלא בשטויות. ולכן הוא מתפעל, פתאום אתה רואה כל בחור שני לובש בגדים צמודים, כמו המתועבים האלה במצעדים, וכל מיני נעליים מוזרות, וכל מיני בלוריות, ותספורות נוראיות. ופתאום אתה רואה שמדברים על איזה נושא שהוא משוקץ, איך נדלקות לו העיניים, באיזה התלהבות הוא מתווכח על פוליטיקה ועל שטויות. ואז אתה מבין שהבן אדם הזה הוא לקוי מאוד בהשקפה, וזה באמת הדבר הכי חשוב. השקפה. מה זה השקפה? הצבא זה כלום בשבילי. אני לא סומך עליהם בגרוש. גם שהם מנצחים במלחמת ששת הימים, גם שהם מפסידים נגד כל מיני פלאחים, שום התפעלות אין לי מהם. הכרת הטוב, כן, זה חלק מההשקפה היהודית, אסור להיות כפוי טובה. הכרת הטוב, אומרים, חיילים, מסכנים, חורף, קיץ, חם, קר, עובדים ימים ולילות לשמור עלינו. יש לי הערכה ענקית אליהם. אבל לשנייה לא חשבתי שהבטיחות שלי היא בידם. מי שחושב שהבטיחות שלו היא בידם הוא כופר. זה פסוק מפורש בתורה, השם ילחם לכם ואתם תחרישון. הכל אני עושה. רק כל מה שאני עושה, אני שם בובות שיהיה אחיזת עיניים. שאני פותח את ים סוף ביציאת מצרים, שכבר הבטחתי שאני מוציא אתכם מאפלה לאורה וכו'. פתאום אני מביא רוח קדים, חזקה. בשביל מה? מה צריך רוח? מה, רוח פתחת הים? אחיזת עיניים. שיהיה לכופרים מה להגיד. טבע. היה אוריקן, ברוח פתחת המים, שוטה שכמוך, ומי הביא את הרוח? נגיד שהרוח פתחת המים, ומי הביא את הרוח? ואם השם היה צריך רוח כדי לפתוח את המים, זה משנה משהו? בסופו של דבר מי הביא אותה? אז זה המציאות, שהקדוש ברוך הוא בכוונה בכל דבר שהוא עושה, כמו שהרמב"ן אומר, הוא מחביא את הנס, הוא לא אוהב להבליט את הנס. חלק מהענבה שלו. וגם כן, כדי שלשטן לא יהיה טענות, השטן יגיד, רגע, מה? אם כל רב צדיק מיד עושה ניסים, וכל אדם רשע לא יכול לעשות שום נס, ורק הצדיקים מועילים, והרשעים לא עושים כלום, אז איזה בחירה יש בעולם? מי לא ירצה להיות צדיק? אם כל אדם שהיה מדליק סיגריה בשבת, היה מתפוצץ למוות. יש אחד שהיה מחלל שבת? מגיע למישהו שכר? ודאי שלא. אלא מה? ככל שהניסיון יותר גדול, אז ועדיין אנחנו מרוויחים יותר. אבל יש לנו בעיה. מהי הבעיה? הבעיה היא שאנחנו עוברים על אחד מהעבירות בתורה בלי לשים לב כל רגע. והעבירה הזאת למדנו אותה השבת בפרשה שקראנו, פרשת שופטים. מה כתוב שם? שאסור לקחת שוחד. ולמה? התורה גם נותנת טעם. בדרך כלל, הקדוש ברוך הוא לא חייב לתת לך טעמים. גזירת הכתוב, זהו, תעשה, זהו, אמרתי ככה ונגמר, מה, אני צריך לתת לך הסברים למה? הנה לנו, מצאנו דוגמה שהקדוש ברוך הוא אמר שלמלך אסור שיהיה סוסים ואסור שירבה לו נשים, ומה קרה? בגלל שהתורה נתנה טעם, אז שלמה המלך אמר לי, זה לא יקרה. אני כבר מבין, ובסוף זה קרה לו. ומה כתוב בסוף חייו? והיה שערה בעיני השם. יש בושה יותר גדולה מזאת. קיבלת את השכל הכי גדול בעולם. אתה בן של האיש הכי חשוב, אחד הכי חשובים בהיסטוריה. יש פרקי תהילים שכל יהודי בעולם יקרא ויפקה שאתה הבאת וכתבת. בנית את בית המקדש, נהיית מלך בגיל 12. לפני הבר מצווה שלך שלטת במדינה הכי חשובה בעולם, בארץ הכי חשובה. כל העולם התחנן לשלוח אליך אנשים שתתחתן איתם. ומה קרה בסוף? בעיה שרה בעיני השם. איזה בושות.
פושות להיסטוריה. כל יהודי וגוי קוראים את זה בכל העולם. למה? כי בסופו של דבר שלמה נכשל. אבל הדבר המדהים פה ששלמה עשה לשם שמיים, לא בגלל תאוות אישיות. פעם זה אחד אמר לי, מה זה, איזה מין צדיק זה? איזה צדיק נורמלי צריך 1,000 נשים? אמרתי לו, שוטה שכמוך, בשאלה שלך כבר ענית על התשובה. תיקח את האדם הכי מופקר בעריות, תגיד לו, עם כמה נשים אתה רוצה להתחתן? הכי מופקר, רשע מרושע, שכולם מודים, אין חילה יותר ממנו. מה היה אומר? 10, 15, לא יודע, 20, אומר, 30 זה יותר מדי, עזוב, השתגעת. אז מה אתה רוצה להגיד? ששלמה יותר גרוע מהם טיפש? כן, אתה צודק. נו, אז מה העניין? אז באמת, מה קורה פה? הרי כל אחד מהם הוא יפגוש פעם בשלוש שנים. 1,365 ימים, 1,000 תחלק ל-1,000 נשים, תחלק ל-365, יוצא שהמציאות שהוא יראה כל אחד, זה פעם בשלוש שנים בממוצע. כבר לא יזכור מה שמה. מה שמך? תזכירי לי. מה זאת אומרת? אני אשתך? כן, אבל זה קצת מבלבל. רגע, נסתכל ברשימה. מאיזה מדינה באת? מאיפה באת? הרי זה לא שייך לדבר ככה. אלא מה היא? היה לו מטרה להחזיר את כל העולם בתשובה ושיפסיקו עם עבודת אלילים. כי עבודת אלילים מכעיסה את הקדוש ברוך הוא גם אצל הגויים, לא רק אצל עם ישראל. אמנם בעם ישראל, מה העונש על עבודה זרה? סקילה וקרת, כמו חילול שבת. והגוי שעובד עבודת אלילים, מה עונשו? בסייף. כל השבע מצוות בני נוח, אותו מוות, סייף. אבל יש מצוות שאצל היהודי העונש פחות מהגוי, למשל גזל, תחזיר ונגמר. או אם תפסו אותך, תשלם כפל, גנבת 1,000, תחזיר 2,000, נגמר. אין הוצאה להורג. אבל גוי שגזל, תופסים אותו, תופסים אותו להורג, בסייף. לכן יש דעה של הגויים, אי אפשר באמת לעשות תשובה, כי ברגע שהוא עשה את זה, הוא התחייל מיטה כבר. אם עכשיו עלינו, לא עלינו, אדם חילל שבת, העידו עליו שני עדים קשרים בסנהדרין, מצאו, חקרו, דרשו, ויצא שהוא חייב בדין. סברי מרנן, אומר הכרוז, למוות. אומר להם הבן אדם, רגע, אתם לא יכולים להוציא אותי להורג. מהרגע שהעידו העדים ועד עכשיו, אתם יודעים איזה תשובה עשיתי? תשאלו את הראש ישיבה שלי. למדתי 20 שעות ביום, בתעניות, בסיגופים, את כל הכסף שלי חילקתי לצדקה, תיקנתי את כל המידות, יום ולילה אני בוכה בסליחות אצל הקדוש ברוך הוא. חילול שבת? לעולם אני לא אחלל שבת. קיבלתי על עצמי קבלה גמורה, למדתי את כל הלכות שבת על בוריה, עשיתי תשובה מהלב, מעומק הלב. מצטערים, כבר נגזר עליך מיטה, מה עכשיו עשית תשובה אחרי? תשובה, המיטה שלך תהיה כפרתך. אחרי שכבר נפסק, כל אחד ירצה לחזור בתשובה, איזה שאלה? כדי לא למות. כל אדם שעכשיו עומדים להוציא אותו, היי, מוחמד, אנחנו הולכים עכשיו לתלות אותך. לא, בבקשה, יש רק דרך אחת שלא נתלה אותך. מה? תתחיל לשמור שבת. וואלה, על העני, רק תגידו מה צריכים לעשות. מה שתגידו אני אעשה. ודאי, מה השאלה? זה ליצנות. אז מה רצה שלמה? רצה להביא את כל הנסיכות האלה, ללמד אותם את ההשקפה היהודית, 13 עיקרים של היהדות, ישלח אותם חזרה למדינה שלהם, זה בת של מלך, זה לא סתם אישה, מיד יתחילו ללמד את העם מה זה באמת להיות גוי צדיק ולהפסיק עם העבודה זרה, וככה שלמה יציל את כל העולם. כי לא היה את מה שיש היום. היום אפשר להחזיר אנשים בתשובה בסושל מדיה, מדיה חברתית. אתה יכול להגיע למיליון איש, אתה משלם 1,000-2,000 דולר, מיליון איש שומעים את הסמינר שלך. מתוכם יהיה אולי 100,000 בעלי תשובה מתוך המיליון האלה. שילמת כמה אלפי דולרים, נתת דיסקים, נתת דיסקונקי. הרבה אנשים חוזרים מזה. אני רוב הבעלי תשובה שלי מעולם לא הכרתי אותם. אני רק קיבלתי מהם הודעות. שמעתי את הסדרה הזאת וזאת, חזרתי לתשובה. ראיתי את הסרט שלך זה וזה, חזרתי לתשובה. לא יודע מי זה. לפעמים פוגש אותי באיזה דרשה,
אני שלחתי לך אימייל, מתי? לפני שנה. מה אני עכשיו, זה יכול לזכור מפני שנה? כן, ראיתי את הסרט שלך וזה, הנה, נעים מאוד. כבר שומר מצוות, כבר הבן אדם חרדי לגמרי. יש מציאות להחזיר אנשים בשביל בלי להכיר אותם בכלל. בלי להיפגש איתם פעם בחיים, ויש כאלה מציאות שאתה אפילו לא יודע על זה. אתה רק בעולם הבא תדע. פתאום יראו לך כמה בנים יש לך ובנות. מאיפה כל אלה באו? אלה כל אלה ילדים שלך. שלי? מה? אני לא ראיתי אותם מעולם. זה חזר מפה והוא משם, וזה מהדרשה הזאת, וזה מחבר אחר שהחזרת את התשובה, שהוא החזיר אותו את התשובה. גם זה נכנס לך לחשבון. כי כתוב שהקדוש ברוך הוא משלם לאדם שכר לפי פרי מעל עליו. שימו לב, זה מילת מפתח פה. הרבה לא שמים לב. קוראים את זה בהפטרה ולא שמים לב. זה כתוב בנביא ירמיה. פרי מעל עליו. יש את המעללים, עלילות, כל מה שאדם עושה. ויש את הפירות שיוצא מהעלילות. פירות שיוצאים, מה פירוש? עכשיו אתה דיברת לשון הרע על אדם ברגע של ריתך, ונשכח העניין. אחרי זה נרגעת. אפילו הצטערת שאמרת את מה שאמרת. אבל שמעו אותך שלושה אנשים. זהו, זה חזקה שכל העולם ידע מזה. השמועה התחילה להתפשט ועוד ועוד ועוד. הבן אדם תוך שלושה חודשים סגר את החנות. אף אחד לא רוצה לקנות אצלו. נבל מנובל, אני אקנה אצל רשע כזה. משפט אחד לשון הרע. עכשיו הוא פשט רגל, הוא לא יכל יותר לשלם את השכר לימוד של הילדים שלו. פה ברוך השם בארץ עוד אפשר לעמוד בזה. שכר לימוד זה לא בשמיים, אבל באמריקה, אם אין לך הכנסה טובה, אתה לא יכול לשלוח את הילדים לתלמוד תורה. זה מינימום $1,000 לילד. יש לך שבעה בנים, $7,000 בחודש, רק שילמדו תורה. סגרת תחנות, נגמרו לך חסכונות תוך חודשיים שלוש, הילדים נזרקים לפאבליק סקול. לא צריך ללמד אתכם מה מלמדים שם, כן? ואיזה ילדים ואיזה תינופת יש שם. משפחה שלמה ירדה לשאול תחתית על משפט אחד לשון הרע שאמרת. אתה לא מודע לזה. המשכת בחייך. את הפצצה שלך אתה תקבל בעוד 40 שנה. שתעמוד למשפט אחרי 120. ואז תראה כמה חילונים, שמאלנים, שונאי תורה שנלחמים בישיבה ומנסים לסגור אותה, יצאו מהמשפט הזה שאמרת. מהילדים האלה שזרקו אותם מהישיבות, מה יהיה להם? רק שנאה לתורה. יהיה להם אהבה לתורה? הם לא ירצו לשמוע על תורה, זרקו אותי מהישיבות, כי לאבא שלי לא היה כסף. ומה קרה אחר כך? הם ירדו, וזה נהיה סוטה, והוא נהיה מתואב, והוא נהיה גנב, וזה נהיה רוצח, וזה התחתן עם גויה. זה המציאות של עם ישראל. הפסדנו עד היום עשרות, אם לא מאות מיליוני יהודים שנפלו לשאול תחתית. אנחנו והסינים התחלנו לפני 4,200 שנה באותו דור, קראו בפרשת נוח. והיולד את הסיני, זה יצא מחם, מי היה באותו דור? שם, אבא שלנו. מי ששונא יהודים קוראים לו אנטי שמי. שם זה המייסד של הגזע שלנו. אברהם, מגזע השמי. זאת אומרת, שם והסינים היו באותו דור. אותה משפחה, אותו סבא. ומה, הם כמה הסינים? 2 מיליארד. וכמה אנחנו? 15 מיליון. לאן הלכו 99.9% מהיהודים? נמחקו. אין מהם זכר. למה? כי לא היה להם קשר לתורה, התבוללו. ההתבוללות גרמה שהילדים כבר נולדו גויים או שיהודים שאין להם קשר ליהדות. וממילא, אחרי כמה דורות, אתם יודעים כמה מאות מיליוני גויים יש היום בעולם שונאי ישראל ובמציאות הם יהודים? הם אפילו לא יודעים את זה. סבתא של אמא שלו הייתה יהודייה. אבל הסבתא שלו כבר לא עניין אותה יהדות, ואמא שלו לגמרי, והוא יהודי, הוא לא יודע מזה. יש פה אלפים של פלסטינאים בשטחים שהם יהודים לפי ההלכה. וחלק מהם בארגוני טרור הורגים יהודים וחושבים איך לפוצץ אותנו. והם במציאות יגיעו לשם, יגידו מטומטם, אתה יהודי, בוא תראה מי הסבא שלך לפני 500 שנה. תארו לכם את הפצצה שהוא יקבל, הטמבל הזה.
70 שנה קורא התבחל יהוד, בסדר, טיפש מטופש, אתה עצמך יהודי. ופה זה הפוך. יש כאלה שצועקים, אני יהודי ברמח אבריי ושסה גידיי, גוי גמור מזרע עמלק, יושב בכנסת, ראש ממשלה. מגזע עמלק, לא פחות ולא יותר. אתם יודעים מה התורה אומרת על גזע עמלק, כן? ושאל אותו, תגיד, מה זאת אומרת אני יהודי ברמח אבריי ושסה גידיי? אין לו מושג, הוא לא יודע מה זה. תגיד לו, תגיד, אתה יודע מה זה רמח אבריי? וואלה, לא יודע. אז למה אתה אומר את זה? כולם אומרים, אני לא יודע. אתה יכול להסביר לי מה זה? עד כדי כך בור ועם הארץ, הוא לא יודע מה זה אפילו. אבל הוא שמע איזה מישהו אומר, אני יהודי ברמח אבריי ושסה גידיי. אפילו לא יודע מה זה גידיי. הוא לא יודע מה זה רמח, מה זה שסה, הוא יודע גימטריות, מה הוא יודע? כלום הוא לא יודע. והוא בסוף יתברר שהוא בכלל גוי. זה המציאות, רבותיי. אז רק לסכם עד לכאן את הסוגיה, מה שאמרתי, שמירת מצוות, תיקון המידות, והשקפה יהודית נכונה. כדי שיהיה לך השקפה יהודית נכונה, אתה קודם כל צריך לדעת שאסור לך להתעניין בתרבות גויים, בתרבות של חילונים בכלל. לא רוצה שום דבר. אני לא מעריך שום דבר בעולם הזה. כלום. אני, מבחינתי זה מוקצה מחמת מיוס. הכל שם מוקצה. גם אם ראית שם משהו שנראה חיובי, מעיקר הדין אסור לשבח שם דבר אחד אפילו. ככה כתוב באורחות צדיקים. אם אתה רואה אדם רשע שעשה מצווה לשם שמיים, אסור לשבח אותו. מה זאת אומרת? לפעמים יש כל מיני מקומות, מזמינים את נשיא המדינה, שמאלני שונא השם, שסבא שלו היה הרב הראשי בישראל, אוי לבושה, אוי לחלימה, והוא בעד כל המצעדי תועבה וכל הדברים הכי מתועבים בעיני השם, ואני משחק אותה ממלכתי, ומביאים אותו לדבר באיזה כנס של חרדים. מה אתה מביא? מה אתה מכניס אותו בכלל לתוך המקום? איפה? מי לימד אותך השקפה? אם היה חכם בן ציון אבא שאול, היה מסכים שהוא יבוא לדבר בישיבה או בכנס? מנחם בגין, שהיה יהודי צדיק, היה לו יושר הלוואי עלינו רבע ממנו. ישר כמו סרגל, נקי חפיים. נתנו לו צ'ק על ביוגרפיה של חייו שכתבו עליו. אמרו לו, מגיע לך תמלוגים, הוא מעולם לא הפקיד את הצ'ק. מצאו את זה, הוא השתמש בזה כסמניה בספר. הוא ידע את כל התנ"ך, הוא שמר שבת. היה לו מעלות שלחלק מאיתנו, תלמידי ישיבות, לא היה. אבל מה? היה לו השקפה. איזה השקפה הייתה לו? השקפה תורנית? לא. אפילו אדם כזה שכבר אוהב את הקדוש ברוך הוא, שמסר נפש על הארץ, שיש לו יושר במדרגה גבוהה מאוד, מידות טובות, רצון לעזור לעם ישראל, אהבת רבנים, הלוואי עלינו מהמידות שלו. אסור להביא אותו לדבר בישיבה. זה נגד ההשקפה היהודית. לוחם דגול. לוחמים יש במדינות של האומות. מה לנו ולזה? אנחנו חיילים של הקדוש ברוך הוא, והוא עושה את הכל. ולכן, כל מי שתלה תקוות בצבא, הנה מראים לך מה הצבא שווה עכשיו. מי שתלה תקוות בחיל האוויר ובטייסים הכי טובים בעולם, ראית שאי אפשר לסמוך עליהם בכלום. הם אומרים לך בפנים, שתשרף המדינה, אנחנו לא נטוס. אני אמרתי כבר לפני יותר מ-10 שנים, אני בחיים לא הייתי מסכים לגייס שמאלנים לחיל האוויר. הייתי עושה להם חקירת FBI. כל מי שאי פעם אמר משפט, שהוא שמאלני, לא הייתי בחיים מגייס אותו לחיל האוויר. למה? הוא יכול להשמיד את המדינה. אי אפשר לפתוח בו. אני תמיד אמרתי את זה, ושילמתי על זה מחיר כבד. עד היום חוקרים אותי, יורדים לחיי כל הרשעים פה בשלטון. תביעות, עניינים, חקירות, להב. לענות את הבן אדם. למה? הוא לא חושב כמותם, לא נכנע להם. אז מענים אותו. אבל אני אמרתי שהם האויב האמיתי. הכניסו לי את זה בתביעה. מה זה שייך לתביעה? שהשופט ידע שאתה אמרת שהשמאלנים הם האויב האמיתי, יותר מהערבים.
שככה הוא ישנה אותך עוד יותר, כי הרי הוא שמאלני, הוא לא ימני השופט. אז מתי השופט יאהב אותך? כשאתה בעדו או שאתה נגדו? שבאים ומביאים לו ציטוטים שהרב אמר שאתה ערב רב, ואתה הוא האויב האמיתי של עם ישראל, ועכשיו הוא צריך לדון אם לחייב אותך כנס או לא. אז כולנו יודעים איך זה ייגמר, מכירים כבר את הבלוף הזה. לא סתם כתוב צדק צדק תרדוף, פעמיים. תבדוק את עצמך, גם אחרי שאתה חושב שפסקת נכון, תיקח עוד דעה, מישהו מעליך שיבדוק. למה? כי בדרך כלל אדם לא פוסק אמת, יש לו נגיעות אישית. הרבה פעמים אמרת דברים נגד אנשים מסוימים, תלמידי חכמים, רק בגלל שהם בסוגיה מסוימת, הם לא סוברים כמוך. איי, אבל באלף סוגיות אחרות הם הרשימו אותך מאוד. פעם אחת הם אמרו משהו שהוא נגד שיטתך. אתה בשנייה מוחק אותם. אתה רואה שזה הכל פה נגיעות אישית? הכל חשבונות קטנוניים של ילדים בגן. מה זה משנה עכשיו אם הוא בעדך, נגדך? עכשיו הוא מלמד תורה, זה בן אדם ירא שמיים. לא בהכל הוא כמוך, אז מה קרה? תלמד לבטל לדעתך בפני אנשים גדולים, או לכל הפחות לכבד. היום מה שנהיה פה בארץ, שהפוליטיקה התעלתה לצערנו מעל הדת. הדת הצירופה והאמיתית של הקדוש ברוך הוא נרמסת על ידי הנהגות מושחתות של אנשים, חלקם דתיים, חלקם חרדים, חלקם מנהיגי ציבור, שקודם כל יש להם אג'נדה אישית, כגון כבוד ושלטון ומיליונים של דולרים שיזרמו להם בידיים, ובגלל הדברים האלה הם רומסים את התורה בראש חוצות, וכל עולם התורה משלם על זה מחיר, בגלל כל מיני עסקאות מתחת לשולחן. למה זה? כי אין לנו מספיק אמונה בבורא עולם, אין לנו ביטחון בבורא עולם. תראו מה זה, איך כמה פעמים נכנעו למצעדי תועבה האלה. אדם שאוהב את השם מוכן להיכנע לכזה דבר, שיכנסו עם התומה הזאת אלפים לירושלים? אדם יראה שמיים היה מבכי מתעלף, בוכה עד שמתעלף. איך הרשו כזאת תועבה בעיר הקודש? 100 מטר מבית המקדש עומדים המתועבים האלה, החולי נפש, ומנסים להכשיר את שיטתם שזו הדרך האמיתית. ואנשים מעלים מים. מה אנחנו כבר יכולים לעשות? אנחנו בתורה אין לנו חיוב להצליח, יש לנו חיוב לעשות את המקסימום. לא עליך המלאכה לגמור. כל החיים שלך למדת, גמרת 2 מסכתות בעיון ואתה בקיא בהם. יש עוד כל כך הרבה, מה אני אעשה? השם נתן לי מוח מוגבל, זיכרון חלש, עמלתי יום ולילה, זהו, זה האספק שלי. חבר שלך, היה לו מוח חריף, זיכרון מופלא, גמר ש"ס 10 פעמים. מי על המשקל יותר בארץ ידע? הוא. אבל יכול להיות שאתה נחשב יותר בשמיים. למה? עשית את המקסימום, הוא עשה 80% מהיכולת שלו. בשמיים משלמים שכר לפי העמל, לפי הרצון, לפי ההשתדלות, לא לפי ההצלחות. לכן, אדם חריף וגאון שמזלזל בלימוד, אבל מגיע יחסית לידע, רמת ידע מרשימה, כל מקום שהוא פותח את פיו, אנשים מתפעלים, ואחיו לא כזה גאון, לא חריף, לא קריזמטי, אין לו כושר דיבור, אבל עומל ועורק את עצמו באוהלה של תורה, ולא יכול לתת אפילו דרשה אחת. אז מי, העם את מי מכבד? את הדרשן. בשמיים את מי מכבדים? את זה שמוסר נפש על התורה, למרות שלא הגיע להישגים. איך אמר אחד לבן של הרב עובדיה זצ"ל, שפגש אותו ברחוב, אומר לו, אני הייתי בכיתה של אבא שלך. תדע לך שבכיתה שלנו היו 6 תלמידים שהיו בהרבה יותר חכמים וחריפים מאבא שלך, ואף אחד לא יודע ולעולם לא ידע מי הם, ואת אבא שלך כל העולם מכיר ויכיר אותו עד סוף הדורות. אתה יודע איך זה יכול להיות? איך?
אם הם היו הרבה יותר חריפים ויותר למדנים והכל היה אצלם ברמה, איך זה שלא יצא מהם כלום? כי אבא שלך היה הכי רציני בלימוד. לא היה לו הפסקות, לא היה כזה דבר להתבטל. תמיד היה מושך מישהו בהפסקה, בוא נשאר נלמד, חבל על השעתיים האלה ביום. אז מתוך העמל ומתוך החשיבות, ומראה לקדוש ברוך הוא כמה התורה חשובה בעיניו מעל הכל, מעל ההפסקה, מעל השינה, מעל הטיולים פה בהרצליה ברחובות, מעל הכל. לכן אני לא יוצא מבית המדרש, ואני לא מבזבז את הזמן שלי על שטויות, לא על חדשות ולא על שום דבר. מה אתה עושה בהפסקות? לומד. אבל בשביל מה יש הפסקות? בשביל לנוח. אני מעדיף להרוויח עוד שעתיים לימוד. כמה זה שעתיים לימוד ביום? 120 אלף מצוות. בעל תשובה שלא לומד, 70 שנה שומר מצוות. גיל נגיד 15, חזר בתשובה. נפטר גיל 85, אבל לא בא ללמוד. איש עבודה. בא, לומד קצת 5 דקות במנחה לערבית, אתם יודעים, דרשה בשבת 10 דקות, זה האספק שלו. לא קובע עיתים לתורה. אבל מניח תפילין, בא למניינים, 3 תפילות, לא גוזל, נותן צדקות, מקפיד על כשרות, טהרת משפחה, שם ילדים בישיבות. זה אדם דתי, זה לא אדם רשע. הוא עושה ביטול תורה. כתוב לימוד תורה כנגד כולם, אז ביטול תורה כנגד כולם. אז האבון הכי גדול בעולם הוא עושה כל יום, אותו אחד. אבל אף אחד לא מסתכל עליו כרשע. אדם שלא לומד מספיק תורה ביום, אתה סולד ממנו? לא, מחלל שבת אתה סולד ממנו. סוטה במצעד תועבה אתה סולד ממנו. גנב גדול אתה סולד ממנו. אדם שהוא מופקר במידות אתה סולד ממנו. אדם שלא מוסר נפש על לימוד תורה, אתה לא סולד ממנו. אבל כתוב בחז"ל שזה הכי גרוע מכולם. כן, אבל תשמע, זה מוגזם. הנה עוד בעיה בהשקפה. זה עוד בעיה בהשקפה. אתן לכם דוגמה פשוטה. אם עכשיו אתם בעזרת השם תתחתנו, יהיה לכם ילדים, והילד שלך יביא לבית בן של רוצח. אבא שלו רוצח, ראש המאפיה. מה אתה מיד תגיד לבן שלך? תגעת, מה אתה מביא כזה בן אדם לבית? אבא, מה קרה? אבא שלו מאפיונר, זה, מה אתה מכניס לי אותו לבית? שלא תביא אותו לפה יותר. תמצא עכשיו תירוץ ותלך, תיקח אותו לאיזה מקום. מה אתה עושה לנו בושות? נכון או לא? זה גם עורך חילוני יגיד לבן שלו. מה הבאת לי את הבן של המאפיונר פה לבית, שאנשים יגידו שיש לנו עם הרוצח הזה איזה עניין? אבל אם הוא יביא בן של מחלל שבת, מה הבעיה? ילד טוב. אין שום בעיה. ומי יותר גרוע בעיני השם, רוצח או מחלל שבת? מי יש לו יותר עונש קשה בתורה? מחלל שבת. רוצח לא נאמר עליו שהוא הרי הוא כגוי לכל דבר. אבל המחלל שבת כתוב שולחן ערוך, המחלל שבת הרי הוא כגוי לכל דבר, רמב"ם מפורש. ההשקפה שלנו לקויה. חילול שבת נהפך לנורמה. זה קל בעינינו. יושבים עושים הסכמים קואליציוניים עם הליכוד. הליכוד הם לא שונאי דת, הם מסורתיים. מה ההסכמים? הם כל היום חללים שבת, רכבות, עבודה. אל תהיה קיצוני. אבל הם מתירים, ויש ישיבות, ויש תקציבים, ויעלו עכשיו את המשכורות. ומה עם השבת? אי אפשר הכל. תפסת מרובה, לא תפסת. אבל הסיבה האמיתית היא, כי קל בעינינו שמחללים פה שבת. מי שמאיתנו היה באמת עבד השם, והיה רואה בירושלים אלפי מכוניות ברחובות, הלב שלו היה מתרסק לרסיסים. הוא לא יכול לצאת מהישיבה דקה בישבת. לא אכפת לי, לא הולך הביתה. יושב פה כל השבת. למה? איך אני יכול לראות כזה דבר? 1,000 מכוניות בדקה עוברות, כולם שם מחללי שבת, כמעט כולם יהודים. איך הלב לא יישבר? התרגלנו. התרגלנו. למה? חילול שבת. ואם עכשיו מישהו בא רוצח לידך, פוצץ למישהו את הראש, בום! כל המוח שלו נמרח על המדרכה. תהיה בהלם חודש. יש כאלה יצטרכו טיפול פסיכולוגי שנתיים.
מה קרה? יש לי טראומות, אני מתעורר בלילות. ירו במישהו מטר מלידי. החלחלה היא נוראית. ומה אומר לך בורא עולם? לחלל שבת יותר גרוע. אז למה אתה מזלזל? התרגלתי, מה אתה רוצה? גדלתי עם חילולי שבת מסביבי. לא ירו באנשים כל דקה מסביבי. אם היו יורים, כמו באפריקה, כל שנייה מפוצצים למישהו את הראש, הייתי מתרגל לזה. אתם מבינים מה זה השקפה או לא? לכן אני לא מתפעל מכל שלטון של רשעים, ממחללי שבת, מסעוני ישיבות. מעצם איך שבן אדם מדבר על רבנים ועל תלמידי ישיבות, אתה יכול לדעת את כל ההשקפה שלו. לפעמים אתה רואה חילונים שמעריכים תלמידי ישיבות יותר מאנשים שהם חרדים. אתה חרדי מסוגל להגיד לך, תשמע, אתה צריך ללכת לעבוד. אתה צריך ללכת לעבוד. והחילוני אומר, לא, לא, אל תעבוד. שב, ואנחנו צריכים שתשב ותלמד תורה. ראיתי את זה בעיניים שלי. יש באמריקה הרבה כאלה. מסתובבים עם כיפה וזקן, מודרניים, בסגנון של מנדלבליט. נראה רב. תראה איזה דברים יוצאים לו מהפה. כל דבר שהוציא אדם מהפה, הכל היה כדי להכניס את הקדוש ברוך הוא. דברים נוראים. איזו אישה אחת דתייה אמרה לו משהו, שומרת שבת ברחוב, שלח עליה את המשטרה, העלו אותה בכוח, בכפייה למכונית בשבת, התחננה, הנה הפרטים שלי, תבואו מוצאי שבת, תקחו אותי לחקירה, מוצאי שעות כמה שעות, מה, אני הולכת לבית כנסת. אתה דתי? אתה נותן שיעלו חרדית לזה בגלל שאמרה לך איזה מילה שפגעה לך בכבוד? דרך אגב, גם המילה שהיא אמרה לו זה כלום. זה שום דבר, זה אפילו לא היה העלבה. לא זוכר מה זה היה, לא אמנתי. מה, דבר כזה שהולך למשטרה בשבת? השקפה. אדם שהוא ירא שמיים, הוא יכול ללכת ללמוד משפטים פה באוניברסיטה? עדיף למות 100 פעמים מאשר להיות שם דקה. הכל שם כפירה, הכל שם שנאת השם. כל המערכת היא שחיתות אחת גדולה נגד התורה. מי יכול בכלל להיות עורך דין פלילי? הכל שם רמאות, הכל שם שקרים, הכל שם עסקאות, והכל שם זה תפירת תיקים. יש עוול יותר גדול מזה? מותר בכלל להיכנס להרחאות? אסור לשים שם מזוזה. לא יודע איך בכלל, לא יודע מי תקע שם מזוזה. לפי ההלכה אסור לשים בבית משפט חילוני מזוזה. כמו שלא שמים מזוזה בחנות שמוכרת חזיר. לא שמים. אני פעם זכית להיקרב איזה אדם אמריקאי ממוצא גרוזיני או גיאורגי, כמו שהם אוהבים להיקרא. והוא היה מאוד עשיר. אז הוא היה בן 32, שיחק לו המזל, כמובן זה הכל בהשגחה. הוא היה בצרפת, ראה איזה ליקר מסוים, בקבוק ליקר עם צורה יפה כזאת. החליט לייבא אותו לארצות הברית, הוא ואחיו. הביאו את הליקר הזה לארצות הברית, שכנעו כמה חנויות גדולות לקחת אותו, והתחילו הזמנות במבול. תן לי 1,000 בקבוקים, תן לי 500. אוניות שלמות. תוך שנה הם בנו קו חלוקה, אמרו, מה אנחנו צריכים כבר? יש לנו הרבה שמתחננים לקנות מאיתנו את המוצר. מכרו אותו ב$60 מיליון. תוך שנה וחצי התעשרו. קנה רולס רויס להורים שלו, קנה לעצמו איזה ארמון בלונג איילנד. מי שהיה בניו יורק יודע, זה מקום מאוד פסטורלי, יפה כזה, מרווח, אדמות. איך אומרים, מעין עולם הבא. עכשיו הוא מסכן, גדל כמו גוי, לא, אין לו מזוזות בבית. אין לו, הוא לא יודע מה זה יהדות בכלל. איך אומרים, במקרה, כמובן הקדוש ברוך הוא גלגל את זה, איזה מישהו שרצה להיפגש איתי, אמר, אני יכול לקחת אותך לאיזה ארוחת ערב, נשאר, אני צריך לדבר איתך על איזה עניין? אני רוצה לבוא עם אשתי, יש לנו שאלות. אמרתי, כן. באנו לאיזה מקום, הוא בא בלי אשתו, הוא בא עם הבן אדם הזה. אמר לו, אני רואה שבאת בלי, אמרת שיש לכם שאלה, אומר, כן, אשתי לא יכלה לבוא, אם לא אכפת לך, הבאתי חבר. שימו לב, החבר הזה סתם התלווה לעניין. אז אמרתי להם, טוב, עכשיו יש לי דרשה, תבואו לדרשה. באותו דרשה הם חזרו בתשובה. והבן אדם הזה שהביא את הליקר,
התחיל לבוא לשיעורים, חזר בתשובה. אז אומר לי, תשמע, יש לי בית, אני עכשיו שומר שבת, אני לא יכול לצאת מהבית בשבת. אמרתי לו, למה? הוא אומר, כל הבית מוגן בלייזרים. אם אני עכשיו עובר, זה מצפצף, טוטוטוט. אם אני פותח את הדלת, יש צפצופים, זה, אז אני, הוא אומר לי, אני בגללך כל השבת לקוד בארמון. טוב, יום אחד מה הוא אומר לי? הוא אומר לי, תגיד, אתה יכול לבוא לשים לי מזוזות? אני אומר, תספור כמה משקופים יש שם, כמה כניסות וזה, תגיד לי, אני אביא מזוזות, אני אבוא. לא יודע כמה היה, איזה 40 ומשהו מזוזות. אני כבר שמתי פעם בבית 100 מזוזות. זה היה בגודל של מלון. אבל ככה זה באמריקה, הכל גדול ונוצץ. כמו הלחם של ההודים. ראיתם פעם לחם של הודים? זה נראה בדיוק כמו בלון. ראיתם שהילדים נפחים בלון? מה קורה שעושים חור בבלון? מתברר שהכל היה אוויר. מה נשאר מהבלון? אפילו לא רבע אצבע. לחם הודי הוא מתנפח, אתה מכניס אצבע, יוצא קיטור. הוא דורך, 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 בסוף אתה מקבץ אותו בגודל של מסטיק עגול. עכשיו פעם אמר לי זה אחד, שמע את הטריק של ההודים. אתה הולך למסעדה הודית, האוכל מאוד זול. ממש זול. על מה הם עושים את כל הכסף? על הלחם ההודי. עולה להם סנט, אז לפני 20 ומשהו שנה, מוכרים $2. כל שולחן זה איזה 10-20 לחמים, כי זה כלום, זה ביס אחד נגמר. זה נראה גדול. זה הרווח. כל שאר הדברים, מחיר עלות. על הלחם עושים את... עכשיו איזה אחד אומר לי, הלכתי למסעדה, כל רגע המלצר אומר, סיר, אינדיאן ברד. אומר, זה לחם הודי. לא, לא, we okay. הם משתגעים. מה, עכשיו נשרת את אלה שעה ולא ייקחו לחם הודי? הרסו לנו את כל התוכנית. אומר לי, אתה לא מבין, כל 10 שניות בא עם מלצר אחר. סיר, אפשר להציע לכם לחם הודי? לא, לא, אנחנו לא רוצים לחם. בהתחלה זה היה נחמד, אחר כך פרצופים, בסוף בא המנהל, קומו ותעופו מפה, לעיני כולם. למה? מה קרה? העלבתם אותנו, פגעתם בנו. למה? הגאווה שלנו נפגעה. למה? אתם לא מוכנים לקחת את הלחם שלנו. לא, הכל המהות אחת גדול. הבנתם רבותיי? בקיצור, נחזור לעניין. אנחנו, יש לנו את הבעיה, כתוב בתורה שאסור לקחת שוחד. שוחד זה לא רק כסף, יש אין סוף סוגי שוחד. יש כאן מישהו שיכול להרים את היד ולהגיד שהוא לא משוחד? אין כזה דבר, אני מבטיח לך שאתה משוחד. אתה יודע איך אני יודע? פשוט מאוד, אני אגיד לך מה פירוש המילה שוחד. שוחד, שאני בא ומדבר בדרשה שאסור לעשן סיגריות. מדין ונשמרתם מאוד לנפשותיכם. אסור להרוס את הבריאות, סיגריות ממיתות, סיגריות מביאות סרטן הריאות ועוד 80 מחלות אחרות. וגם כן, זה בלטשחית, כל הכסף שלך נשרף על הקופסאות המטופשות האלה. באמריקה מוכרים קופסא סיגריות $17, מלברו, $17. אנשים הולכים להביא את זה ממקומות שאין מכס. מסכנים, עבדים של הסם, שנקרא סיגריה. אז עכשיו מה העניין? כשאני מדבר נגד עישון, תמיד יש כמה בקהל שמתעצבנים ומתחילים להתווכח. אני מוכן לחתום על חיי שכל אחד מהם מעשן כבד. איך אני יודע? פשוט מאוד. הוא עכשיו מתחלחל מזה שעכשיו הרב הזה יפסוק לי שמה שאני עושה, שמעשן בימות החול, כל פעם זה איסור דאורייתא. כיוון שהוא כל כך נבהל מהאופציה הזאת, שעכשיו לעשן זה באמת עבירה מהתורה שנשמרתם מאוד לנפשותיכם, מיד הוא מגייס את כל הידע התורני שלו להתווכח כדי לבטל את רוע הגזרה. זה לא משנה כרגע מי צודק, אני או הוא. אבל כל הוויכוח שלו היא אך ורק בגלל שהוא מעשן. אם הוא היה נגעל מסיגריות ולא יכול להריח את הריח, מה הוא היה עושה?
כל הכבוד, כבוד הרב. צודק. 100%. שאדם עכשיו מדבר על נישואי תערובת, לא תתחתן בהם וכל זה. מי שנשוי ליהודייה או שמבין כמה זה חמור מלא להתחתן עם נוכרית, מחזק את דברי הרב. אתה רואה, מעניין, בטח, מה השאלה בכלל? בוללות. מי מתעצבן? אחד שהביא איזה גויה וגייר אותה ככה, גיור לארכיון, רפורמי, יעני, גיור, כן? גויים מגיירים גויים לעשות אותם יהודים. אז מי מתעצבן? מי שיש לו תוכניות להתחתן עם גויה ולגייר אותה גיור בלוף, הרי לא תשמור מצוות. אז הוא עכשיו יגייס את כל הידע התורני שלו להתחיל להגיד, דוד המלך היה לו ככה, ושלמה, והאי, והוא, ואברהם עם הגר, פתאום הוא יודע את כל התנך. זה הרמב״ם אומר במשפט אחד. מי יודע מה? מה אומר הרמב״ם? יש שתי אופציות. השכל הוא השמש לרצון, או הרצון הוא שמש לשכל. איזה מהם אמת? יש לאדם שכל, כל אדם קיבל שכל, אפשר לפתח את השכל עוד ועוד ועוד כדי להגיע למדרגות עוד יותר גבוהות, אבל שכל בסיסי, מגיל קטן אתה רואה איזה ילד חכם, חריף, מבין עניין ואיזה ילד טיפש, רואים את זה מגיל צעיר. שכל יש לכולם, כמה הוא חכם וחריף זה עוד עניין. כמובן, ככל שהוא ילמד תורה, הוא יהיה יותר חד ויותר חריף, וישים לב ליותר פרטים, והמוח שלו גם יהיה יותר מחודד ומיומן בלימוד ובזיכרון, הכל ישתפר, ברור. אבל השאלה היא כזאת, מי השרת של מי? יש עכשיו רב ויש לו שמש. לרב יש שמש. כולם מבינים. השמש הוא פה אך ורק בגלל שהרב הוזמן. אם לא היה הרב, היו מזמינים את השמש? לא. עם כל הכבוד לשמש הוא צדיק והכל טוב ויפה. אבל כולם מבינים מי כאן העיקר ומי כאן התפל. עכשיו, יש כאן שתי דברים במוח של האדם. יש רצון, רצונות, ויש שכל. מי עובד בשביל מי? הרצון עובד בשביל השכל? או השכל עובד בשביל הרצון? מה אתם אומרים? הרצון. יש לך רצונות. לאכול עכשיו סטייק, אולי לא קשה. אני רוצה לאכול. אני רוצה לצעוק. אני רוצה לקלל. אני רוצה להתלבש כמו גוי. אני רוצה ללכת לכדורגל, לשרוף 3 שעות, לראות חבורה של שוטים בועטים בחתיכת סמרטוט. זה הרצונות שלי. עכשיו, שיש לי רצונות, השכל שלי עובד עבור הרצונות שלי, או הרצונות שלי עובדים עבור השכל שלי? מי נועד לשרת את מי? מה אתם אומרים? הרמב״ם אומר, השכל הוא השמש לרצון. מאיפה הרמב״ם למד את זה? גמרא מפורשת. מה אומרים חז"ל? לא ביקשו לעבוד עבודה זרה, אלא כדי להתיר להם את העריות. למה בני ישראל פתאום עשו את חטא העגל עם הערב רב ורוקדים ומוחאים כפיים, עובדים עכשיו את העגל? הרי לפני 40 יום, כשברוך הוא דיבר איתם, ראו את יציאת מצרים, ראו את 10 המכות, ראו את כל מה שקרו, שמעו את קולו של בורא עולם, רואים מן שיורד להם. מה עוד אתה צריך כדי להיות עבד השם? יש לך עוד חוצפה לרקוד מסביב לחתיכת פסל מטופש ולהגיד אלה אלוהיך ישראל? הרי אנחנו אפסים כמונו לא היו עושים כזה דבר. יש מישהו מאיתנו שהיה מצטרף עכשיו לאיזה מסיבה שאיזה מישהו בנה שם איזה פסל מזהב? בוא הולכים להודות לבורא עולם. מי זה בורא עולם? הנה הפסל המטומטם הזה. מה השתגעת? זה חילוני מתל אביב לא היה עושה כזה דבר. מה זה? איך פתאום נהיו דור דעה שראו ושמעו וראו את יציאת מצרים וקריאת ים סוף, ראתה שפחה בים מה שלא ראה יחזקאל בן בוזי, כתוב. כל אחד מהם היה במדרגה יותר גבוהה מיחזקאל, שמבחירי הנביאים.
להזכירכם, הוא היה מחיה מתים. החיה את שבט אפרים. העצמות שלהם היו כבר 700 שנה בשמש, במדבר. קח עצם של אדם שנפטר, שים אותו שנתיים בשמש, במדבר. תבוא אחרי שנתיים, תרים אותו ככה, עם האצבע. תן לו מכה, הוא מתפורר להפקה. השמש מייבשת את העצם לכזו מדרגה שאתה שובר אותה בשנייה. 700 שנה בשמש. ולפעמים גם ירד על זה גשם, עוד יותר חמור. לא עוד יותר מרקח את זה. 700 שנה, אלפים של גולגולות במדבר. והקדוש ברוך הוא מביא לשם את הנביא יחזקאל, התחיינה העצמות האלה וכו', ואז הוא מתחיל להגיד את הנבואה, והם קמים, מנערים את האפר, ובגמרא קם איזה אחד, אמר, אני צאצא שלהם. אני, יש לי אילן יוחסין. זאת אומרת, יחזקאל, שהחייה, זה היה בערך לפני 2400 שנה, 2500 שנה. זמן הגמרא, זה בערך 1600-1700 שנה. זאת אומרת, אותו אחד, המורה שקם, אומר לך, אני יש לי אילן יחסין מאלה שיחזקאל החייה, שהם כבר היו 700 שנה במדבר, ויחזקאל 800 שנה הם היו, ויחזקאל החייה אותם, ועוד עברו 700 שנה, וזה המורה אומר לך, אני מהצאצאים של אלה שהנביא החייה. ויחזקאל הוא במדרגה יותר קטנה ממי? מכל אחת שהייתה, כל אישה שהייתה ביציאת מצרים. ראתה שפחה בים. שפחה, מה זה שפחה? קלינינג ליידי. משרתת. משרתת. ראתה רמת נבואה מה שיחזקאל לא יכול היה לראות. אולי זה גוזמה, אני לא יודע, אבל זה מה שכתוב. עכשיו שהגיעו למדרגה של נביאים לא פחות מיחזקאל, עובר 40 יום, אלה אלריך ישראל. מה, אתה באמת קונה את הבלוף הזה? מי הטיפה שיאמין כזה דבר? אבל עם מה שכתוב אי אפשר להתווכח. לכן חזן מסבירים לך את סוד הדבר. הכל פה פסיכולוגיה. פסיכולוגיה. מה פה? למה הם עכשיו רוקדים סביב הפסל המטופש הזה? הם באמת חושבים שזה הקדוש ברוך הוא? נו, אל תהיה טיפש. אז איך הם משתפים פעולה? יש להם דבר אחר בראש. נמאס להם להיות חרדים צדיקים תלמידי ישיבות. נמאס להם. רוצים מה שאומרים באמריקה, I wanna have fun. מה אתה רוצה? למה אתה ככה? אתם מבינים איך אומרים את זה בעברית? I wanna have fun. אני רוצה לקייף. נמאס לי. יותר מדי קפדנות. רוצה קצת לפרוק עול. אבל איך אני אפרוק קול? אני נראה חרדי, זקן, פאות, כובע שחור, חליפה, מתפלל, זה, ציציות עד הרצפה. מה אני עכשיו, אלך לפרוק קול? אני צריך לעשות את זה בהדרגה. איך? אני אתחיל להגיד שראיתי קצת דברים, זה לא כל כך פשוט, מה אתה מאמין, מה כל מה שחזל אמרו, דברי אלוקים חיים, מה אתה קונה את זה, מה אתה חושב שהרמב״ם ידע הכל? עם כל הכבוד להם הם היו אנשים. למה הוא מתחיל לדבר את הדברי כפירה האלה? הוא מכין כבר את הקרקע לעוד חודשיים שהוא הולך לגויה שלו והוא רוצה להביא אותה לעיר. הוא לא יכול עכשיו ללכת עם כובע שחור וציציות לעשות כזה דבר. זה, יש לו גבול, יש לו קו אדום. אני חרדי, איך אני אעשה כזה דבר? לכן בוא אני אתחיל למתן את הדמות החרדית שלי. ילבש מכנסיים בז' ביג דיל, מה יש במכנסיים בז'? זה מכנסיים, לא? מה אכפת לי אם זה שחור או בז' או כחול או לבן, לא יודע מה. מה זה משנה? אבל אף החרדים לא מתלבשים ככה. או, זה בדיוק הנקודה. אני נלבש כאלה מכנסיים וחולצה אדומה ונעליים ירוקות ויגידו לי, מה קרה? חזרת בשאלה? לא, אל תגזים. אני רק אתונים, אני כבר לא מה שהייתי פעם. עזוב, אני לא פנאט. עכשיו שהוא כבר יביא את הגויה, אף אחד לא יקבל שוק. אומרים לך חז"ל, עכשיו שהם רצו ללכת לגויות, היה שם גויות, והם רצו ללכת לעשות עבירות, מה היה להם? רצונות. השכל נכנס מיד לתפקידו. השכל שמש לרצון. בוא אני אתן לך עצה.
לקום וללכת 40 יום אחרי מעמד הר סיני לגויות לא שייך. איך תעשה כזה דבר? בוא תתחיל, תרקוד, תמחא כפיים, לאט לאט, זה לא אני, זה חז"ל אומרים. כל הסיבה של העגל הזה, זה בכלל לא זה. זה בכלל שהם רוצים ללכת לגויות. יש גם אנשים נוסעים לאומן לא בשביל רבי נחמן, בשביל הגויות. רק מה, הוא יגיד לך, יגיד לרב שלו שאני נוסע בשביל הגויות? אני כבר תפסתי כמה כאלה מסיפורים של אנשים. אחד, שזכיתי להחזיר אותו לתשובה לפני 25 שנה, היה איש עסקים, נשוי לגויה עם ילדה מגויה. איש עסקים, היה לו 3 משרדים, אחד בניו יורק, אחד בהונג קונג, ועוד אחד לא זוכר איפה. חברה רצינית. להלבשה לבגדי נשים, אבל לא הלבשה רגילה, סמלות כאלה של, כמו של חתונות, של נשפים. אומר לי, תשמע, אני חייב למכור את החלק שלי בשותפות. הוא היה בן 41. אני לא יכול כבר יותר לבוא למשרד. כל הזמן שם יש דוגמניות וזה, מסתובבים, מחליפות סמלות, לא שייך, אני לא יכול. אני בא לישיבה, הכל נהרס. תמכור. ומה אני אעשה עכשיו? הגויה, אני משלם למזונות. אמרתי, זה לא ילדה שלך לפי הדין. אמרתי לו, תשמע, הגויה הזאת, יש דבר אחד שמאוד מפחיד אותה. היא יודעת שיש לך כסף וכוח. היא פוחדת שיום אחד אתה תבוא ותבקש לקחת את הילדה. הבעות. בעד כל סכום שבעולם היא תסכים לוותר כדי שאתה תתחייב לה שאתה לא רוצה את הילדה. לך תציע לה לוותר לך על 4,000 דולר בחודש ואתה מוכן לחתום שאין לך שום תביעת הבעות. אומר לי, אתה בטוח? אמרתי לו, כן, רק אל תלך עם כיפה לבית משפט. שלא יראו שם שאתה כביכול מתאכזר לילדה שלך, כי הם לא מבינים מה זה ילדה מגויה. הם לא מבינים שאין לך שום קשר לילדה הזאת. היא לא יהודיה בכלל. אין, בעולם הבא היא לא הולכת איפה שאתה הולך. הבא מן הגויה קרוי בנה. ככה השם אמר. זה לא בנך. זהו זה. זו ההשקפה האמיתית. עזוב רגשות. הוא בא לבית משפט, שופט יהודי שמאלני. שואל אותו 7 פעמים, אתה בטוח שזה מה שאתה רוצה, מיסטר כך וכך? כן. עוד פעם, השופט קשה לו לחתום. אומר, תשמע, ברגע שאני חותם אין דרך חזרה. אתה לא תוכל יותר לראות את הילדה הזאת. אתה חוסך 4,000 דולר בחודש, אבל זהו, אין לך שום תביעות. אומר, כן. והיא, במקום להתלונן, שמחה, נו, תחתום כבר. למה? היא פוחדת שמחד יבוא, ייקח את הילדה, לא יודע מה. הרי אנשים עושים את זה. תובעים בבית משפט, תביעת אבהות. סיפור, עורכי דין, מלחמות. בקיצור, הבן אדם הזה נסע לאומן. אומר לי, אני חוזר מאומן, מביא לי כובע פרווה. אתם מכירים את הכובעים הרוסים האלה? שמכסה את האוזניים באמריקה, בניו יורק. זה קור אימים, יש לך 20 מתחת לאפס. לא יעזור, צעיף, זה לא עוזר, הכובע הזה כמו תנור. אומר לי, הביא לי את הכובע הזה, היה עולה אז 300 דולר הכובע הזה, היום זה כבר איזה 700. כובע פרווה אמיתית, שלי, לא זוכר איזה שואה, לא יודע מה. הוא מביא לי את הכובע, אומר לי, תדע לך, הכובע הזה שהבאתי לך, כמעט עלה לי בעולם הבא שלי. לא הבנתי, אני מה, אני לא יודע, אני לא הייתי אף פעם באומן, אני לא יודע על מה הוא מדבר. אני אומר לו, מה פירוש? אומר, שהלכתי לקנות את זאת, אתה יודע מה עשתה האוקראינית הזאת כדי לשדל אותי לדבר עבירה? את העולם היא הפכה. ואתה יודע כמה הייתה עולה לי העבירה? 7 דולר. ואם היית רואה איזה יפה היא הייתה, אתה לא מבין איך אני עמדתי בניסיון. אמרת לו, בעזרת השם, בזכות זה תתחתן עם יהודיה צדיקה, יפה, עם כל המעלות, וככה נהיה. תתחתן עם אחת בת 25, דתייה מלידה, יפה יפייה, צדיקה, הביא איתה, אני חושב, 6 ילדים. השתלם העמידה בניסיון. מה אני רוצה להגיד? הוא היה בעל תשובה אמיתי, ירא שמיים, עמד בניסיון. יש כאלה בשנייה נופלים בניסיון. ואחר כך טעמו הוא כי טוב החטא. מה אתה חושב? ברגע שאדם טועם,
העבירה נעשית לו הרגל, הרגל זה טבע, אמרנו, קשה לו לשנות את הטבע שלו. אז מה זה שוחד? לפעמים בא לי בן אדם כבר שומר שבת, מניח תפילין, בא לתפילות אפילו, בא לסליחות, וחי עם גויה. אתה אומר לו, איך אתה חי בכזו סתירה? לפי הזוהר, זה העבירה הכי חמורה ביהדות. אתה יודע מה זה? מביא לו ראיות, מיוסף, שום דבר לא עוזר. כשהוא ראה בו ככלא, הכל, שהוא מכיר את הכל. מה הוא עונה לך? כבוד הרב, אני אגייר אותה והתחתן איתה. אין כאלה יהודיות. כל יהודיה שהכרתי רוצה טבעת שלוש קרת, רוצה בית פה, רוצה אוטו, רוצה משרתת. זאתי הספרדית, תן לי הכל, ספן אישית. שים אותי במרטף, לא רוצה כלום, לא רוצה טבעת, רק קח אותי. מאיפה הוא נהיה כזה עורך דין מדופלם לתת כאלה נאומים? השכל שלו מיד מזדעק כדי להצדיק את הרצונות שלו. הוא יש לו רצון לעשות עבירות איתה, ועכשיו השכל מביא את כל הראיות שבעולם למה זה מותר, ולא רק זה, יגיע גם יום שהוא יגיד לך שזה מצווה. היו לי כאלה. עושים את העברות הכי חמורות, ותאמינו לי, לא שהם משקרים, משוכנעים שהם צדיקים גמורים, ושמה שהם עושים זה רצון השם. למה? השקפה רקובה. אין לו דעת תורה, אין לו רב, לא מתבטל בפני אף אחד. הבן של הרב עובדיה שאל פעם את אבא שלו, אבא, יש איזה תלמיד חכם אדיר, אדיר. איזה פלפולים הוא כותב, איזה דברים, אני נהנה לקרוא את ה... אבל בפסק תמיד הפוך מהאמת. מה אתה אומר אבא? אומר אתה צודק. כל הפסקים שלו הפוכים מהאמת. איך יש כזה דבר? בקי בכל התורה, בכל הפוסקים. איך זה בסוף הוא תמיד פוסק הפוך מהאמת? איך זה ייתכן? מה התשובה שהרב עובדיה נתן? אומר בגלל שהוא בחיים שלו לא מתייעץ עם תלמידי חכמים גדולים ממנו, רק עם אלה שמתחתיו, שלא יכולים לערער על דבריו. הוא אף פעם לא ילך לרב אלישיב או אליו או אל רב בן ציון או לרב אוזנר או לגדולי הדור האחרים בהלכה. בגלל זה הוא לא מתבטל בפני כאלה שגדולים ממנו. דרך אגב, יש לזה ראיה בגמרא. בית שמאי ובית הלל, ההלכה תמיד כבית הלל. מה, בית שמאי אף פעם לא צודקים? שני תלמידי חכמים גדולי עולם, שמאי והלל, שניהם גדולים מאוד בתורה. אחד תמיד צודק אוטומטית, לפני שהתחיל הדיון. באים שניים אליך, אתה צודק. רגע, עוד לא דיברנו, לא משנה, אתה צודק. עוד פעם, למחרת, יש לנו איזה עניין, אתה צודק. 100 פעמים, אתה צודק, אתה צודק. מה איתי? אתה לא צודק, הוא צודק. לא מעניין אותנו דעתך, אתה תמיד צודק, איך זה ייתכן כזה דבר? תשובה, כי הוא ענב יותר ממך, לא שאתה לא ענב, אתה צדיק יסוד עולם. ביחס אליו, לא הגעת למדרגתו בענבה. נו, מה זה שייך עכשיו לאמת של התורה? אני עכשיו הבאתי ראיות, בחדות שכל, תפסוק מי בבינינו כיוון לאמת. תשמע את הראיות, לא רוצה לשמוע. הוא תמיד צודק. מה הסוד פה? מה הסוד פה? יש לך עכשיו בבית חולים שני רופאים. רופא אחד שחצן, בעל גאווה, מנתח הכי טוב בעולם, ללב. כל העולם מודה. לא סובלים אותו, אבל הוא מציל חיים כל יום. הוא יודע את עבודתו. ויש רופא... ענב, נחמד, חברמן, בעל חסד, לא יקרן, לא מחשיב את עצמו, אבל הוא לא במדרגתו של השחצן הזה. אם חלילה וחס תצטרך עכשיו לנתח את אביך, או לא יודע, מישהו שקרוב אליך, לאיזה רופא תלך? מה אתם אומרים? מי שמוכריח במציאות שהוא מציל יותר חיים. אמנם, אמנם, בסופו של דבר כתוב, אני השם רופאיך. חיים ומוות ביד השם, לא ביד הרופא.
אבל הסטייפלר אומר שיש אנשים שנפטרו בגלל שהלכו לרופא הלא נכון. סטייפלר, לא אני. למה? היית צריך לעשות השתדלות בדבר הזה. חיים ומוות זה לא צחוק. ממילא רואים שצריכים ללכת לרופא היותר טוב. אז למה פה הולכים תמיד לרב הענב ולא מתייחסים לדברי הרב הקצת פחות ענב? שלא בטעות תחשבו ששמאי היה את זה בעל גאווה או משהו. הוא רק היה קצת פחות ענב מהילל, זהו. שני צדיקים, אחד קצת יותר ענב. זה מציאותי. אלא מי שיותר ענב, מסייעים לו משמיים לכוון אל האמת. יותר ממי שפחות ענב. זאת אומרת, בגדר הטבע, בדרך הטבע, הוא יש לו מבחינה סטטיסטית יותר סיכויים לכוון אל האמת. שניכם תלמידי חכמים מושלמים, גדולי עולם, גדולי כל הדורות, על זה אין מן דפליג. אבל כיוון שהוא יש לו קצת יותר ענווה ממך, חייבים להניח שהקדוש ברוך הוא מכוון אותו יותר לפסק האמיתי ממך. שמעתם מה זה? כמה אכלנו אותה בחיינו ממידות רעות, כמה הפסדנו בלימוד, כמה השגות יכולות היו להיות לנו אם רק היינו משפילים את הגאווה הסרוכה שלנו, אם היינו נכנעים בפני תלמידי חכמים, אם היינו מקבלים דעתו של חכם שהיא מנוגדת לדעתו של עצמך. אבל הגאווה, איך אמר ירובעם, מי בראש? מי בראש? עכשיו אני רוצה לשאול אתכם, ברגע שבן אדם יש לו כבר נגיעות אישית, זאת אומרת הוא אוכל שוחד, חי עם בחורה באיסור, ממילא קשה מאוד עכשיו להחזיר אותו בתשובה, לא כיוון שהוא לא מודה על האמת. כבוד הרב, כל מילה אני מסכים, הכל, אני מכור לדרשות שלך, אני כל יום שומע דרשות. תאמין לי, אני כבר לא שומע כלום חוץ מדרשות. נו, אז מתי תפסיק עם האיסורי נידה? לא, זה לא פשוט, זה... למה קשה לו? כי הוא אוכל שוחד. אם לדוגמה אותה אחת תגיד לו, תשמע, אני רוצה לחזור בתשובה, אני לא עושה יותר שום עבירות איתך. אני רוצה, אני אתחתן יום אחד. מה יקרה? אין יותר שוחד. הלך השוחד, הוא מחר יחזור בתשובה מלאה. מה גורם כרגע שהוא עושה עבירות? השוחד, שוחד פיזי. עכשיו שימו לב, בתורה מה כתוב על השוחד? לא יודע אם שמתם לב. לא כתוב שעכשיו השופט קיבל מרובן מזוודה של כסף, ובעקבות כך רובן שיתף פעולה עם שמעון הנוכל כדי להערים על רובן. למה? שהוא קיבל שוחד. זה לא מה שכתוב. זה כל טמבל יודע, בשביל זה לא צריכים תורה. מה, גויים באפריקה לא יודעים שלשופט אסור לקחת שוחד? הוא אמור להיות אגון, לא? שופט זה שופט בין שני אנשים, משפט צדק. כל טמבל יודע את זה. אדם שבחיים לא שמע על דת, אדם שנולד מסתובב בלי חולצה בעיים של אפריקה. יש ביניהם איזה צ'יף, יש איזה ויכוח, הולכים לצ'יף. כולם מצפים שהצ'יף ייתן תשובה אמיתית. נכון או לא? בשביל זה צריך תורה, מה? לא יודעים את זה? אבל מה באמת התורה אומרת? היא לא אומרת לך את המובן מאליו. התורה אומרת כי השוחד יעבר עיני חכמים ויסלף דברי צדיקים. שימו לב מה התורה אמרה. התורה לא אמרה, השופט עכשיו יודע שמה שהוא עושה זה מעשה פסול. אבל הוא מחויב לבן אדם שנתן לו כסף. לכן הוא פוסק הפוך מהאמת. זה לא מה שכתוב בתורה. התורה אומרת שעכשיו שקיבלת ממישהו טובת הנאה כלשהי, דהיינו שוחד פיזי, שוחד כספי, כל מיני הנחות, כל מיני טובות הנאה, איזה בית ללכת לחופשה, נתן לך להשתמש במכונית שלו איזה שבוע שבועיים בחינם. זה נקרא טובות הנאה ושלמונים. ברגע שקיבלת ממישהו מתנה, המתנה הזאת הופכת אותך לעיוור בכל סוגיה שקשורה לבן אדם הזה. אתה לא יכול לראות בו גנאי. כיוון שאתה כל כך אוהב אותו, הוא כל כך דאג לך,
הוא כל כך מילא לך את הכיסים, שמדברים על הבראה, אתה מזדעק להרוג בשבילו. להרוג בשבילו. למה? למה אתה כזה פנאט? מה אמרו לך סך הכל? מה פתאום שלא דברו עליו ככה? מה קרה? הוא כזה פנאט? פשוט מאוד. הוא אוכל ממנו, ונתינה מולידה אהבה. לרגע שאתה מתחיל לקבל ממישהו כל מיני מעטפות וכל מיני דברים, קשה לך לראות את הנגעים שלו. קשה מאוד. והראיה, תיקח את השופט מיד אחרי שפסק לטובת ראובן, שזה פסק שקרי, מי שהיה זכאי בדין זה שמעון, לא ראובן, תכניס אותו מיד לחגר חקירות, תחבר אותו למכונת אמת, והוא עובר את הבחינה בשלום. האם אתה ידעת שעכשיו פסקת פסק שהוא שקר, באמת שמעון הוא הצודק וראובן הוא הגנב? ודאי שלא. האם יש לך איזה חשש שאולי טעית בדין? ודאי שלא. המכונת אמת מראה שהוא דובר אמת. איך זה יכול להיות? קיבל 100,000 שקל מזוודה של כסף. והוא עכשיו אומר, ראובן 100% צודק. חברו אותי לכמה מכונות אמת שאתם רוצים. איך זה שהוא עובר את הבחינה? פשוט מאוד, זה מה שהתורה אמרה. התורה לא אמרה שהוא ירמה בדין. התורה אמרה שהוא יהיה עיוור, עיוור לא רואה איפה זה ימין, איפה זה שמאל, מה שחור ומה לבן. כתוב בפרשת שופטים שקראנו על אמונת חכמים. באת אל השופט ולדיין ודרשת מהם, כל אשר יאמרו לך, תשמע בקולם, לא תסור מכל אשר יאמרו לך ימין ושמאל. ובסוף מה כתוב? שמי שלא ישמע בקול חכמים, מה עונשו? מוות. וביערת הרע מקרבך, עד כדי כך. רק נתמקד על הדבר הזה ובזה נסיים. קודם כל, רש"י שם כותב דבר מאוד עמוק ולא שמים אליו לב. רש"י אומר, אם יאמרו לך על ימין שהוא שמאל ועל שמאל שהוא על ימין, תשמע בקולם. למה רש"י לא כתב, אם יאמרו לך על שחור שהוא לבן ועל לבן שהוא שחור, תשמע בקולם? מה, אני מטומטם? עכשיו יש שולחן שחור. הרב אומר לי, זה לא שחור, זה לבן. כמובן. רואים שזה לבן, מה אתה אומר לי שזה שחור? זה לא מה שרש"י אמר. אם הוא אומר לך על חזיר שזה גלת כשר, בית יוסף, זה בשר חזיר. אל תתווכח, אוכל. מותר לאכול? הרב שלך פוסק לך לאכול חזיר, מותר? מה פתאום? בוודאי שהוא לא ראוי להיקרא רב אחרי כזה דבר. הרב שלך מתיר לך ללכת לגנוב. לך, לך תגנוב, יש לך הזדמנות, תשבור את הדלת, תכנס, יש שם הרבה כסף, תביא לנו. זה יכול להיות רב? ודאי שלא. אז על זה אין ויכוח. על דברים ברורים שהתורה אוסרת, הוא יכול להתיר לך להדליק סיגריה בשבת, ודאי שלא. אבל על ימין ושמאל זה עניין של השקפה. תלוי מאיזה צד אתה עומד. מהצד שלי זה ימין, מהצד שלו זה שמאל. כשיש ויכוח, אתה רואה את זה מזווית כזאת, והוא רואה את זה מזווית כפוכה, ותל את דעתך בפני דעתו, כי הוא החכם ואתה לא. אבל רש"י שם אומר עוד משהו, ועל זה רציתי להתעכב. וכל שכן, אם הוא אומר לך על ימין שהוא על ימין ועל שמאל שהוא שמאל. זה מיותר לחלוטין הרש"י הזה. בשביל מה צריך את זה? בוודאי שכל שכן. אם הוא אומר לי על ימין שהוא שמאל, אני דעתי שהימין הזה זה שמאל, והוא אומר לי ששמאל זה ימין, אני דעתי הפוכה. אני מבטל את דעתי בפני דעת החכם. ואם החכם אומר לי זה ימין, ואני בעצמי סובר שזה ימין, לא כל שכן. ממתי רש"י אומר דברים שכל ילד בן 3 מבין? הרי אין מילה מיותרת ברש"י. על הוו הזאת יכולים שבוע להתווכח למה רש"י פה אמר ככה ופה בלי וו. רמב״ם, רש"י, לא לוקחים מילה אצלם כמובן מאליו, אין כזה דבר. למה רש"י אמר את המילה הזאת? לא יודע, עזוב, בוא נמשיך הלאה. מה פתאום? התורה עומדת על זה. צריכים להבין מה מדובר פה.
תביא איזה חכם, איזה חכם בן ציון אבא שאול, תן לך עכשיו רבע שעה דרשה על, על, על המילה הזאת. ויביא לך מקורות, זה מפה הוא אמר ככה ופה ככה, ולמה הוא פה שינה? מה אתה חושב, יש מקריות? אז למה רש"י כותב, וכל שכן אם אומר לך על ימין שהוא ימין, ועל שמאל שהוא על שמאל, תשמע בכל העם, מי יכול לענות לי? מה אתם אומרים? חשבתם על זה פעם? אני אגיד לכם. הטבע האנושי, במיוחד כמה שהאדם הוא יותר רגשן ובעל גאווה, זה כמעט כל האנשים בעולם. הטבע האנושי הוא להיות מתנגד בוויכוח לצד השני, בלי קשר לאמת. פירוש. אם עכשיו אני סובר שזה ימין, ובא חכם ואומר זה ימין, מיד יש לי יצר הרע להתווכח איתו, להגיד לא, לא, זה ימין. אפילו שאני יודע שזו האמת, ככה סברתי. פעם נתנו איזו בדיחה, אז אמרו ככה שאיזו קבוצה של חסידים נחתו באיזה אי, התרסק המטוס, 9 חסידים יצאו מהמטוס, מטוס פרטי, מסתובבים באי, אומרים מה, איפה נמצא פה עכשיו הסירי למניין? אומרים יו, אנחנו חייבים למצוא פה איזה יהודי. מסתובבים, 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 מצאו את סעדיה התימני. מי שם כבודו? אני סעדיה. השתבח שמו. יש פה יהודים? לא. אני כבר 10 שנים, מטוס שלי התרסק, כולם מתו, אני נשארתי. יו, לפחות עכשיו יהיה מניין. טוב? אנחנו, יש לנו ספר תורה, אבל לא צריך, אני, יש לי פה בית כנסת. גם בית כנסת בנית, אלא איפה אני אתפלל? טוב, באים לבית כנסת, רואים ממול עוד בית כנסת. היי, בונה, סעדיה, אמרת שאין פה יהודים. אומר, אין, אני היחיד פה באי. אבל יש פה עוד בית כנסת. גם זה אני בניתי. אומרים, בשביל מה בנית 2 בתי כנסת? שם אני בטוח לא ידרוך ולא יתפלל. אם לא יהיה מחלוקת, איך אני יכול להתפלל? זה כמובן בדיחה קיצונית, אבל זה כולנו. חייב שיהיה לו במה להתנגד. אני, יש לי איזה אחד במונסי, אני המצאתי לו שם. מה השם שלו? אני קורא לו איפכא מסתברא. למה? הוא מבסוט. אני אומר לו, מה שלומך כבודו? איפכא מסתברא, בוא שב תאכל. למה הוא מבסוט? הוא יש לו כטבע. עכשיו מתחיל ויכוח, כל מה שתגיד, הוא אומר הפוך. אני כבר כמה פעמים עשיתי לו תרגילים, אני זכרתי מה הוא אמר בפעם הקודמת, אמרתי אותו דבר, הוא מתווכח איתי ואומר הפוך. למה הוא מתווכח? לנצח את הוויכוח, בלי שום קשר לאמת. לכן רש"י יוסיף את המשפט הזה. אם אומרים לך על ימין שהוא ימין, כל שכן שתשמע בקולם. למה? היצר הרע מיד יקפוץ עליך להגיד, הוא לא יודע מה הוא מדבר. זה האמת. תיכנע, תוריד את הגאווה שלך. לעולם יהיה אדם ירא שמיים בסתר כבגלוי, הוא מודה על האמת ודובר אמת בלבבו. מה אכפת לי מה הוא דובר בלבבו? דברים שבלב אינם דברים. ערעור לב כדיבור דמי. אם יש מחשבה ודיבור, מה מעפיל על מה? דיבור מתגבר על מחשבה. למשל, אמר איזה חכם אחד פעם, מה עדיף? שיושיבו אותך בראש השולחן, ואתה תחשוב, אני לא ראוי לזה, אני צריך לשבת ככה עם אחד העם, מה מושיבים אותי פה בראש השולחן? מי אני? אני איזה גאון גדול? מקומי שם עם התלמידים, אני לא ראוי לשבת על הכיסא הכבוד. או שיושיבו אותך עם התלמידים ואתה תחשוב בלב, מה זה, איך עושים לי כזה דבר? לא מתביישים, איפה כבוד התורה? מושיבים אותי פה כמו איזה תלמיד מתחיל. אני הייתי צריך להיות בראש השולחן. מה עדיף? איזה מצב עדיף? לשבת בראש השולחן ולחשוב אני לא ראוי, אני צריך לשבת שם בתחתית השולחן, או לשבת בתחתית השולחן
ולחשוב איך עושים לי כזה עוול, היו צריכים להושיב אותי בראש השולחן. איזה מהשניים עדיף בעיני השם? הראשון עדיף? לשבת בראש השולחן? עדיף שהוא יישב בראש השולחן, אבל יש לו מחשבה שהוא רוצה לשבת עם אחד העם. זאת אומרת, הוא ענב בלב. בלב שלו הוא ענב, הוא אומר, אני באמת הייתי צריך לשבת שם. אבל במעשה הוא יושב בראש השולחן, הסכים לשבת. או שעדיף שהוא יישב למטה, ובלב שלו יהיה גאפתן. יגיד, זה לא פייר, למה הושיבו אותי פה? אני צריך להיות מינימום שם. אז באמת, מהמוסר וההיגיון, היינו אומרים, כמו שאמר הצדיק, מה ההיגיון? עדיף שאדם יהיה לו מחשבות של ענווה. אבל מה אומרים החכמים? לא. בסופו של דבר, מה אנשים רואים? שאתה יושב כמו איזה טווס בראש השולחן. אף אחד לא קורא מה יש לך בלב. מחשבות שבלב הם כלום. מעשה, בסופו של דבר, מה עשית? ישבת כמו טווס בראש השולחן וגרמת לחילול השם. בזמן שיושבים חכמים אחרים למטה, הושיבו כמוך עם הארץ בראש השולחן. אפילו שבלב שלך אתה מאוד מתבייש. יו, איזה פודיחות, מה הושיבו אותי פה? הרב הוא שם, הרב הוא שם, אני לא שייך פה. אתה לא שייך, אבל הסכמת לשבת. בסופו של דבר שירצו לדבר עליך, מה יגידו? ראית את הגאפתן השרוח הזה, איפה הוא הלך לשבת? מישהו ידע מזה שבלב שלך מתת מבושה? לא. אבל אם הוא יישב... המחשבות שהיו לך עזרו משהו? לא. אמנות החילול השם? לא. אמנות הלשון הרע? לא. אבל לעומת זאת, אם ישבת שם למטה ובלב שלך אתה נקרא, איך עשו לי כזה ביזיון? הייתי צריך לשבת שם עם החכמים על הבמה, מה הושיבו אותי פה, מי יודע מה אנשים פה אומרים עכשיו. אבל בסופו של דבר אנשים אומרים, וואלה, הרב הזה אין כמו, הייתם איזה ענב, ישב פה עם כולם, אכל איתנו חומוס. אפילו שזה הכל בלבולי מוח, אבל מציאות, מה אתה רואה מפה? בסופו של דבר, אם אדם בלב אומר משהו ובפה אומר הפוך, לפי מה פוסקים? למרות שיש לי על זה קצת קושייה מרבי עקיבא, שהוא בא לאישה הזאת ואמרה לו, אתה מבטיח לי וזה, אמר לה, היה ויכוח עם הילד, הוא בן נידה, היה שם איזה ילד בלי כיפה, אז התווכחו החכמים, אם הוא, מה היה שם? שאם הוא בן נידה או ממזר, ואחד אמר, רבי עקיבא אמר, הוא גם בן נידה וגם ממזר, וכמדומני זה הרבי טרפון, אני חושב, הבר פלוקטה שלו, אמר שהוא רק בן נידה. אז רבי עקיבא אמר, אנחנו נשאל את האישה. ואיזה אישה אתה תודה כזה דבר? הוא בא, אומר לה, אמא, תגידי לי את האמת, אני מבטיח לך עולם הבא. מאיזה רב יכול להבטיח עולם הבא למישהו? דמיונות. כתוב שהוא אמר לה את מה שאמר, ובלב הוא ביטל. אני לא הצלחתי להבין את זה, איך זה יכול להיות? מה אכפת לנו מה יש בלב? מציאות, אמרת משפט. אם בן אדם אומר, אני נודר כך וכך, ובלב שלו אומר, מה פתאום? משקר. יכול לשקר, כן, אבל עכשיו שהוא אומר, אני נודר, הוא מחויב לנדר. אם אדם בא לרב, אומר לו, כבוד הרב, תן לי ללמוד פה היום, אני מתחייב לתרום לישיבה כך וכך כסף עד מחר. ובלב שלו אומר, הכל בלבולי מוח, איזה לתרום. בסופו של דבר, הוא התחייב בשמיים או לא? לא יודע, אם יש לכם תירוץ, תגידו. בקיצור, רבותיי, רק כדי שנסיים, הדבר האחרון, אנחנו תמיד פרשת שופטים יוצא לפני חודש אלול. אדם צריך לשים משטר כבד על העיניים שלו, על האף, אוזניים, פה, כל האיברים שמחתיעים את האדם ומביאים אותו לידי עבירות קשות, שים עליהם סוגר ובריח, שמור על העיניים, במיוחד פה בהרצליה, שמור על האוזניים, שמור על הפה, שמור על הלב, שמור על כל שעריך. אבל השאלה שלי היא כזאת, הרי אתם יודעים, אין מילה מיותרת בתורה, ובוודאי שאין מילה שאין בה עומק. כל מילה בתורה יש בה עומק גדול מאוד. כתוב בתורה 7 פעמים לא לאכול את הדם.
שבע פעמים. עכשיו אנחנו יודעים, ככל שהתורה מזכירה את אותו נושא יותר מספר פעמים, זה מראה על חשיבות הדבר. אבל לכאורה לא לאכול את הדם זה הדבר הכי הכי אחרון בתורה מבחינת החשיבות. כי אף אדם נורמלי לא רוצה לאכול דם. תביא לבן אדם כוס של דם פרה. עכשיו שחטו את הפרה, שמו כוס, התמלא הדם. בוא תאכל, שתה. מי ישתה? מי יאכל? תשלם לו $1,000, הוא לא מוכן. מי אפשר היה מוכן בעד $1,000 לשתות את הדם? מה התורה צריכה להזהיר 7 פעמים? לא לאכול את הדם. מלך חילול שבת, כתוב בתורה 12 פעמים. למה? אותי בני ובניכן, זה אחד משלושת האותות. זה קראת. מי שמחלל שבת לא נחשב יהודי לפי ההלכה. הרי הוא כגוי לכל דבר. נחרטה הנפש ההיא, זה לא צחוק. מות יומל, מה זה צחוק? לכן זה כתוב 12 פעמים. כמה פעמים כתוב לאהוב את הגרים, לא לרמות אותם וכו'? 36 פעמים. יציאת מצרים כמדומנים, אני זוכר נכון, 50 פעם. למה? מה הדיברה הראשונה? אנוכי השם אלוקיכם אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים. בקריאת שמע, מה? איך נגמרת קריאת שמע? אני השם אלוקיכם אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים להיות לכם לאלוקים. המילים האחרונות הן הכי חשובות ולא שמים אליהם לב. כולם מכוונים על היציאת מצרים. יציאת מצרים זה חשוב, אנחנו אומרים בהגדה של פסח. שאפילו בלילות צריך להגיד, כן? אבל את המילים הכי חשובות לא שמים לב. אני השם אלוקיכם, הבנו. אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים, הבנו, זה הגאולה, כן? אבל כל זה, זה אך ורק עבור סיבה אחת. להיות לכם לאלוקים. לא שתהיו חילונים, גויים, מגילים וקעקועים, וכל מילה שנייה לקלל ולעשות את הדברים שאנשים עושים פה ברחובות. או להיות שמאלנים, שונאי ישראל, שונאי תורה. שזה הוצאתי אתכם מארץ מצרים? חסר לי גויים כאלה בעולם? חסר אמריקאים וצרפתים ובריטים כאלה? מה, אני הייתי צריך שגם אתם תהיו כמותם? שזה הוצאתי אתכם מארץ מצרים? אתם חייבים לי. אני עשיתי לכם דבר גדול, שחררתי אתכם מעבדות לחירות, אבל לא בחינם. זה אך ורק כדי להיות לכם לאלוקים. זאת אומרת, אם אתה לא רוצה אותי כאלוקים, אין לך זכות קיום. ודאי שלא היית ראוי שיגלו אותך ממצרים. אז עכשיו השאלה שלי היא כזאת. בתורה כתוב, שופטים ושוטרים תיתן לך בכל שעריך. מה שייך שעריך? מזוזות שמים בשעריך. זה היה צריך להיות כתוב. בכל מושבותיך, בכל מקומותיך, בכל עריך, בכל ארצותיך, בכל מקום אשר תהיה. יש הרבה דרכים לכתוב את זה. למה כתוב שהשופטים והשוטרים צריכים להיות בשעריך? שער זה בית משפט. מי קבע ששער זה בית משפט? פתח בגוף אמרנו כבר, אבל אנחנו מדברים עכשיו על הפשט. אין דברים יוצאים מדי פשוטה, ואתה צריך קודם כל פשט, אחרי זה רמז, סודות, כל הדברים האלה. קודם כל פשט. מה הפשט של הפסוק? מכאן למדו חז"ל שכל עיר שבונים, דבר הראשון, מה צריכים לעשות? לבנות בית דין בכניסה לעיר. את מי זה מעניין איפה יהיה בית דין? בכניסה לעיר, ביציאה, באמצע העיר, בצד, בצד השני. מה אכפת לנו? העיקר שיש בית דין. יש במקום הזה דין ויש דיין. יש משטרה. יש בית משפט. אלמלא מורה מלכות, איש את אחיו חיים בלעו. פה יש מורה מלכות, יש דיינים, יש הוצאה לפועל. יש הוצאות להורג גם בזמן הסנהדרין. אז ממילא מה? הקדוש ברוך הוא מתעקש שהבית דין צריך להיות בכניסה לעיר. למה? כי כל אדם שיכנס לעיר, אני רוצה שידע במקום הזה
יש אימת התורה פה, יראת שמיים. ברגע שהוא רואה שיש פה משטרה ובית דין בכניסה לעיר, הוא לא יכול להגיד לא ידעתי, לא ידעתי. איך לא ידעת? בכניסה לעיר. כתוב על לוט, אפילו בסדום זה היה בשער העיר. ולוט יושב בשער העיר, מזה למדו חזן שהוא הלך נהיה דיין בסן פרנסיסקו. עזב את הישיבה והלך לסן פרנסיסקו להיות דיין של כל הסוטים מהמצעדים. שם הלך להיות דיין, לוט, בסדום ועמורה. אבל אפילו בסדום, שכל הדינים היו הפוכים מהשם, דבר אחד הם ידעו, לשים את הבית משפט בכניסה לעיר. אמנם החוקים מתואבים, אבל תדע שאם לא תלך בדרכנו פה, תשלם על זה ביוקר. חוקים, היגיון, אל תחפש היגיון, זה החוקים של סדום. מי שלא הולך בחוקי סדום, מאנישים אותו כמו המדרש עם אליעזר. וזה רבותיי, הפסיכולוגיה של כל אדם. אדם קשה לו להשתנות ולהתגבר על הרצונות שלו ועל התאוות שלו, והקדוש ברוך הוא עשה לו חסד גדול מאוד כדי לעזור לו ולתת לו דחיפה בעלייה. ומה זה? יראת העונש, שזה מדרגה גדולה מאוד. רבי נחמן מברסלב אומר שאפילו הצדיקים, התלמידי חכמים הגדולים, חייבים שתהיה להם יראת העונש, שזה הדבר הכי חשוב שיש. בשיחות הר"ן זה כתוב. כי כל אדם מבין שהיצר הרע הוא כמו אש, מושך אותך לכל מיני מקומות שאסור ללכת. הדרך היחידה להתגבר עליו, לזכור מה יהיה הסוף שלי. מה יהיה הסוף שלי על ביטול תורה, מה יהיה הסוף שלי על לשון הרע, מה יהיה הסוף שלי על חילולי שבת, מה יהיה הסוף שלי על אלול שהוא בשבילי סתם ימים רגילים, לא חשבון נפש, לא הכנה ליום הדין, לא כלום. הכל אצלו כרגיל. בסופו של דבר שהוא מבין מה אימת הדין, איך אומר דוד המלך? סמר מפחדך בשרי. הבשר שלו צמרמורות, חידודים חידודים. האיש הכי צדיק בכדור הארץ רועד מאימת הדין. ואנחנו מחייכים באלול. פעם אחד אמר שבתל אביב בשנות ה-60, תל אביב! תל אביב, לא בני ברק או ירושלים. שהגבאי היה מכריז בראש חודש אלול, רבותיי, אלול הגיע. אלול! חצי מהבית כנסת היו מתעלפים. הסכנים וזה, בום, נופלים מתעלפים. אדון משה קום, אדון יצחק קום, מה קרה? אלול, עוד 30 יום יום הדין ואני לא מוכן. מרוב בעלה נבעלים, מתעלפים. יש כאן מישהו שהתעלף מראש חודש אלול עד עכשיו? יש כאלה באים לסליחות כאילו זה שירה בציבור. שירה בציבור. אני אספר לכם סיפור ובזה נסיים. היה איזה אחד, מה זה מושחת? חלל שבת, גנב, נוכל. איך אומרים בארץ? תלבטן, מסתלבט על כולם, מזלזל בכולם. הוא מבחינת ודאית משלם לרשע אל פניו לעבידו. כל שנה שאלול מבצבץ הוא בא, הוא מתקשר אליי. תגיד הרב, מתי מתחיל הסליחות? שבוע הבא יום ראשון. מה הכתובת בישיבה? תן לו את הכתובת. אני אחר כך הייתי שואל אותו, תגיד מה לחילוני כמוך ולסליחות? אומר לי, זה מזכיר לי את הילדות, אני מתגעגע לשירים. למה הוא רוצה לבוא לסליחות? לא חלילה לחזור בתשובה. השירים יפים. יש פה זמרים, עשו מיליונים על השירים האלה. חתנו, מביאים טופים, עניינים, איזה חינגה, ריקודים, קופצים על השולחנות. מה העניין? אתה צריך לשיר את השירים האלה ולהתעלף. לב נשבר ונתקה לו כי הוא לא תפזה. אבל הרבה אנשים, בוא נה, יש סליחות. איפה? באחד בלילה. כל החבר'ה באים, בחורים ובחורות.
עדיף לסגור את המניין ולעשות סליחות, ערבוביה של בחורים ובחורות, מי יודע איזה איסורי קראת יוצא משם. סליחות זה מנהג, סליחות זה מנהג. להביא בחורים ובחורות צעירים בני 20, היה לי פעם איזה מקום שהזמינו אותי לדבר, אמרו לי אחרי חיי סליחות. דווקא זה היה לא רחוק מפה. באתי לשם, רואה מקום מלא בבחורים ומלא בחורות, אבל כולם חילונים. איך באים איזה 200 איש לסליחות, חילונים? אחרי זה הבנתי למה. שיצאתי החוצה אחרי הסליחות, אני רואה את כולם עומדים בחוסר צניעות, בחורות לבושות נורא ואיוב. כולם שם באים, למה הגברים באים? כי יש בחורות. למה הבחורות באות? כי יש בחורים. יצא שכרנו בהפסדנו. מביאים אותם לשיר קצת שירים, שגם ככה הם לא מבינים את המילים וזה. ובסופו של דבר יוצא משם עבירות של קראת. זה נקרא השקפה לא נכונה. השקפה לא נכונה. זה שמארגן ודאי מתכוון לטוב. רוצה להחזיר אנשים תשובה, רוצה לקרב אותם, מביא דרשן, ועוד איזה דרשן שמדבר חזק. רוב המקומות לא מביאים דרשנים שמדברים חזק. זה נגד החוק היום. להגיד מחלל שבת מות יומת, עוד יכולים לסקול אותך במקום. אני תמיד אומר, אם משה רבנו היה קם היום לתחייה, באמריקה לא מאמין שהיה בית כנסת אחד שנותן לו את רשות הדיבור. אף מקום לא היום מזמינים אותו לדבר. אמרו לו, אדוני, אתה קיצוני, פנאט, תראה מה כתבת על ספר דברים. מפחיד. אתה קיצוני, זה לא מתאים. צריך להיות מתון, הבו מתונים בדין. כבוד הרב, אתה אין אקסטרימס, יש להם מילה מעצבנת. קיצוני, אקסטרים. היו נותנים למשה לדבר? היה אומר להם כמה פסוקים מספר דברים, היו אומרים לגבאי, לא יודעים מי זה עכשיו, נגיד שהוא בא בתחפושת, לא יודעים שזה משה. מה הבאת לנו את הקיצוני הזה? עכשיו, פה בארץ, ארגונים של החזרה בתשובה, מבלי להגיד שמות, היו נותנים למשה לדבר אחוז ממה שהוא דיבר בספר דברים? היו מכניסים אותו בתוכניות שלהם? לא, זה יבריח את התורמים. התורמים כועסים. מה אתה אומר מחלל שבת מות יומת? ככה השם אמר. לא, לא, פה אסור להגיד את זה. זה נגד החוק. מה אתה אומר זה? מה אתה אומר את זה? זה אסור להגיד. אבל דרך אגב, ממש בזה סיימתי, כל אלה שאומרים ככה הם כופרים. כי רש"י מפורש, סותר אותם. רש"י אומר בפרשת אחרי מות, רש"י הראשון, בא אחד אצל הרופא, הרופא אמר לו אל תשתה קר ואל תלך למקום של תחב, מקום קריר ורטוב, שמא תחלה. אתה יכול לקבל מחלה, מסוכן. הרופא השני אמר אותו דבר, אל תשתה קר ואל תלך למקום של תחב, שמא תחלה כמו פלוני, שעשה ככה ומת. רש"י אומר, איזה משני הרופאים זרזו יותר? רק הרופא השני. הרופא הראשון, כלום, גורניש, אבק ברוח. לא השפיע שום דבר על החולה. הרופא השני שהפחיד אותו, אמר לו, אם אתה תעשה ככה אתה יכול למות, זעזע אותו, הוא רופא טוב. הרופא הראשון, חסר תועלת. כשאתה בא ואומר לחולה שלך, אל תעשן, זה לא בריא. תודה רבה, גילית לי את אמריקה. כשאתה בא ושם את הריאות שלו על המסך עם האור, ומראה לו את כל הזפר, אומר לו, טיפש, עוד 3 חודשים אתה מת. אשתך תהיה אלמנה, ילדים שלך יתומים, כל המשפחה שלך יבכו ויסחו בגלל האנוכיות שלך. יא בעל תאוות, תתבייש לך, תראה איך אתה נראה. אתה עומד למות, תכתוב צבא. למחרת אשתו אומרת, מה קרה איציק? לא ישנת כל היום היום, אז הפסקתי. מי הציל את חייו? הרופא שאמר לו, זה לא בריא לעשן? הרב שאמר בבית כנסת, אסור לחלל שבת. תודה רבה, גילית לנו את אמריקה. אבל זה שאמר, מי שיחלל שבת, יסבול על זה לעד ולעולמי עולמים.
20 איש בבית כנסת שבת הבא כבר לא מחללים, ואין אחד שיכול להגיד את זה יותר מעדות של בעל ניסיון יותר ממני. הסרט שאני עשיתי זעזע אנשים, אלפים פה בארץ כתבו שמיד הם נהיו שומרי שבת. אי אפשר לספור, אלפים. במקום. במקום. היה לי סמינר בלוס אנג'לס עם הרב יצחק פנגר לפני 15 שנה. אמרתי לו, אני יכול לתת לך עצה? עכשיו אתה הולך לתת דרשה על שבת בעברית, ואני הולך לתת דרשה על שבת באנגלית. שבת, שבת אחרי צהריים. אנחנו יושבים בסעודה שלישית. שימו לב איזה נס קרה פה. אומר לי, כן. עכשיו, שבוע לפני זה היינו בניו יורק, אני והוא, והוא אומר לי, וואו, כל כך הרבה דרשות ועבודה, ובקושי חוזרים בתשומה. לא היה נעים לי לענות לו ליד כולם. שתקתי. כעבור שבוע אנחנו עכשיו בלוס אנג'לס, שעת כושר הגיע. אמרתי לו, אני יכול לתת לך עצה? הוא אומר, כן. אני אומר לו, תגיד את כל הדרשה שלך כרגיל, רק שני דברים תוסיף בדרשה, ותראה את ההבדלים. אמרת לי לפני שבוע שבקושי חוזרים בתשובה, אם אתה מוסיף את השתי דברים האלה לדרשה שלך, ים של חוזרים בתשובה יהיו לך. מה? תגיד שהעונש על חילול שבת יותר גרוע מהעונש על רצח, ותגיד שמחלל שבת דינו בשמיים כגוי לכל דבר, לא נחשב בעיני השם ליהודי. הוא מסתכל על הימום, אומר לי, השתגעת? בארץ לא מרשים לנו להגיד את המילה עונש. אתה רוצה שאני אגיד כאלה דברים? אמרתי לו, א', אתה לא בארץ. ב', שבת עכשיו, אין מצלמות. וג', אם מישהו יתלונן עליך, אני לוקח על עצמי את כל האחריות. תגיד שאני הכרחתי אותך להגיד. חושב, חושב, מתלבט. ככה זה 30 שניות. תאמינו לי שהוא אמר את זה רק בגלל שלא הנעים לו מני. הוא לא קיבל את דעתי, אבל כבר לא הנעים לו מני. ואז מה קרה? הוא הלך ודיבר, ואני הלכתי ודיברתי ונפגשנו במלאב המלכה. ונותנים את המיקרופון לאנשי הסמינר. ובסוף קם איזה קבלן עשיר, אשתי רוצה להגיד משהו. אשתי? קמה איזה אישה מגונדרת, תפסה את המיקרופון, בעלי כבר שנתיים בעל תשובה, ואבא שלי דתי כל החיים ממרוקו, בין בעלי לבין אבא שלי כל שבת, כל שבוע, שבת, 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 לא שקלתי אפילו להיות שומרת שבת. אני לוקחת בשבת האוטו עם החברות, מכינה לבעלי את האוכל, שמה לו את הפלטה ונוסעת כל השבת עם חברות. כל הסמינרים והדרשות שבעלי היה, גם אני הייתי. הוא חזר בתשובה ואני נשארתי ככה. אבל שני דברים שהרב פנגר אמר עכשיו בדרשה, כל כך זיזהו אותי, שאני מיד מקבל את על עצמי לשמור שבת 100%. ואם הייתי יודעת את זה קודם, מזמן כבר הייתי נהיית שומרת שבת. שני הדברים שאמרתי לו, היא ציטטה. הוא יושב איתי בשולחן. ככה תפס את הראש. אומר, וואי, איזה סייעת הדשמיה יש לך. זה המילים שלו. אמרתי לו, מה פתאום, זה לא קשור אליי בכלל. אני אמר לך מה שכתוב בתורה. אם השם כתב את זה בתורה, הוא רוצה שכל יהודי ידע מה יהיה הסוף שלו, אם יהיה מחלל שבת, מה זה צחוק? מה, השם סתם כותב דברים? זה מה שיהיה. מי יכול לקחת על עצמו אחריות לא להגיד לאנשים מה יהיה הסוף שלהם? רופא לא יגיד לבן אדם שיש לו סרטן, ייתן לו למות, בלי טיפולים? זה רופא זה? האישה הזאת חזרה בתשובה, כעבור חודש הזמינו אותי בבית שלהם בלוס אנג'לס לתת דרשה, הביאו מעל 200 איש. קטרינג באלפי דולרים, יש להם מגרש טניס, הוציאו את הרשת, 50 מכוניות חונות על המגרש טניס ועוד 100 מכוניות על הרחוב. הזמינו את עובדי משרד החוץ, השגריר, לא יודע מי לא הזמינו. ומאז ועד היום 15 שנה, הבית הזה הוא בית ועד לדרשות. אין דרשן פה שבא לאמריקה שלא דיבר שם. וכל פעם הם מארגנים ומביאים ומביאים קייטרינג וכולם רוצים לבוא, זה שיעור ברמה. מי יודע כמה כבר חזרו בתשובה עד היום מהבית הזה? מי יודע? רק השם יודע. אולי מאות, אולי אלפים, לא יודע.
15 שנה, היו שם עשרות רבות של דרשות של כל מיני דרשנים, בוואלי, בלוס אנג'לס. וזה מהשני משפטים שהוא אמר בשיעור. עכשיו תחשוב על כמה תשובה נמנעה עד היום שלא אומרים את זה פה בדרשות. אולי היה לנו עוד 100,000 בעלי תשובה היום, אולי 500,000, לא יודע. כי בסופו של דבר, מה בן אדם מבין? כמה יעלה לי התענוג הזה. לא משתלם. לא משתלם גיהנום בשביל רבע שעה נעה. לא משתלם קראת בשביל חצי שעה נעה. לא משתלם לאבד את כל העולם הבא בשביל איזה יום יומיים של תאוות מטופשות. ואם הזעם יזכיר לעצמו את יום המיטה, כמו שהגמרא אומרת, יש סיכוי שהוא יימנע מן החטא. ומי שנמנע מהחטאים, מרוויח בגדול. איך אומרים החילונים? אם הייתי יכול, הייתי מוסיף את המשפט שלהם לפרקי אבות. צוחק? מי שצוחק אחרון. בזמן קרב, מתאגרף א' מרביץ למתאגרף ב' לאורך כל הקרב. צוחק, מנפנף לקהל, האוהדים שלו, המסכן השני, רק אגרופים חוטף. נופל, קם, נופל. בסוף, המתאגרף המובס נתן לו בום, איזה פצצה לפנים, הוא נפל, התעלף. בסוף הקרב, שנותנים לזה את הגביע, יש מישהו שמחר יזכור שהוא נתן לו 500 אגרופים וזה רק נתן אגרוף אחד? בסופו של דבר, בהיסטוריה זוכרים, מי זכה בגביע? צוחק? מי שצוחק אחרון. אנחנו שומרי המצוות, שווה לנו. שווה לנו להקריב, שווה לנו לקבל חבטות, שווה לנו שמבזים אותנו, שווה לנו שאנחנו מוגבלים בדברים מסוימים, שווה לנו. החשבון בנק בעולם הבא גדל כל שנייה. צוחק? מי שצוחק אחרון. אז אם מה לסך עוקפינו? אז ולשוננו רינה. רינה זה שמחה שמרוב שמחה אתה רוקד. עושה דברים מטופשים, כמו שדוד המלך רקד לפני אהרון. אשתו מה אמרה לו? מה? זה לא ראוי שמלך ככה יעשה דברים מטופשים. מסכנה, נהייתה הכרה רק על זה כל החיים שלה. אבל מראה לך שהשמחה שלו הייתה כל כך אמיתית, שאדם שמח הוא לא יכול לשבת כמו פסל. הוא קם, רוקד, קופץ, עכשיו אחד זכה בלוטו, רץ ברחובות. ראיתם את האוהדי כדורגל המשוגעים האלה? אם עכשיו איזה שחקן בעד חתיכת סמרטוט ונכנס לרשת, מוציאים את החולצות, קופצים על הגדר כמו בבונים. מה קרה שהם כאלה משוגעים? זה מה שיש להם בחיים. זה מביא להם שמחה. הכל כמובן זה דמיונות. אבל זה מביא להם כזה שמחה שמוכנים לקפוץ מקומה עשירית. רץ ברחובות כמו משוגע. מה אתה עושה? טוט-טוט-טוט. מה זה? זה אתה לא נורמלי. אתה יותר גרוע מקוף. בעוד יומיים שהוא יראה את הוידאו, איך הוא התנהג, נגיע איזה בושות, רק שלא יפרסמו את זה. אבל מה גרם לו ככה לרוץ? פרץ של שמחה, זה מה שכתוב. אז עם מה לסך עוקפינו. דרך אגב, אנחנו השומרי מצוות, אלה שיושבים פה בישיבה הזאת, על כל שעה שיושבים ולומדים, היינו צריכים לרוץ פה ברחובות ולצרוח, אשרינו, מה טוב חלקנו. מה אתה כזה שמח? למדתי עוד שעה תורה. אבל התרגלנו. נו, בסדר, אני לומד. יש הרבה לומדים, כי אין מה לעשות. כבוד הרב, מצב פה בטטה, אין עבודות, אין כלום. גם ככה, אם הייתי עובד, כמה כבר הייתי מרוויח. אין סיכוי פה לעשות דירה. אז עולם הזה אין לי. לפחות אני אלמד, יהיה לי עולם הבא. ברירת מחדל. פוך, חביבי. גם אם אנחנו מציעים לך מיליון דולר ליום, היית צריך לבחור בתורה. איך אומר חכם בן ציון בזיכרון הדסה? מה הוא כותב שם? הוא כותב שלפי כמה כסף שבחור ישיבה מוכן לקבל כדי לבטל תורה, לפי זה כך יהיה השכר שלו בשמיים. אם נכנס איזה קבלן עבודות עכשיו, אני צריך שלושה פועלים, אני מוכן לשלם כפול, במקום 50 שקל לשעה, 100 שקל לשעה. אני צריך אתכם רק להיום, אבל אתה יושב לומד גמרא עכשיו. קם איזה אחד מיד, אני בא. כמה שעות עבודה? 10 שעות. 10 שעות, 100 שקל ליום. 1,000 שקל ביום. וואו, איך הוא שמח. מה עם 10 שעות תורה?
כל שעה 60,000 מצוות, הפסדת 600,000 מצוות בשביל 1,000 שקל. על זה הוא לא חושב. למה? הוא אומר, ב-1,000 שקל האלה אני אלמד עוד תורה. אבל עכשיו היה לך היתר לבטל תורה? לא. מי שיש לו מה לאכול היום ודואג אם מחר לא יהיה לו, הוא קטן אמונה. עכשיו יש לך להיום, שב תלמד, מחר השם ידאג לך. אבל כמובן שאין לו ביטחון, אז הוא מיד סוגר את הגמרא, רץ. הוא מה הוא אומר לחבר שלו, בוא גם אתה, לא, לא. טוב, לך ניתן 120 שקל לשעה, לא, לא. 150, אל תגיד לו, 150, לא, לא. 200, אני צריך פועלים, תבוא. 200 תיתן לי? כן, אוקיי, אני בא. הראשון, מכר את התורה בעד 100 שקל לשעה, השני בעד 200 שקל לשעה. השני מקבל שכר כפול בעולם הבא על כל שעת תורה שלו. כל הקשבחו עושה באותו יחס. אלפי שעות תורה, זה מקבל כפול מזה, שימו לב. כל שעה של זה, זה חצי שעה של זה, בחשבון הכללי. יש שם תלמיד שלישי, לא מוכן. תן לך 300 שקל לשעה, תבוא, לא מוכן. 400, לא. שמע, אני חייב עוד פועל, אין לי ברירה, תעשה לי את זה. תעשה טובה, תבוא, רק היום. 500 שקל לשעה, מוכן. בסדר, אני בא. 5,000 שקל בסוף היום, אין בעיה, תבוא. זה התורה שלו, שווה פי 5 מהראשון. ויש את התלמיד הרביעי, תציע לי מיליון דולר לשעה, אני לא בא. תבוא, נו, תן לך 1,000 שקל לשעה, תבוא, לא בא. 2,000, לא בא, הוא כבר עכשיו מנסה אותו. 5,000 שקל לשעה, תבוא, לא בא. הכסף והזהב הוא כולו של השם, לא חסר לו כסף. אין מציאות שאני עכשיו אבטל תורה ויהיה לי מזה ברכה. אין כזה דבר. כמו שאין מציאות שאני יקריב עבור השם והתורה והאמת, ואני אפסיד מזה. זה לא יכול להיות. מי שחושב ככה הוא כופר. מי שחושב שאני לא אתחתן עם הפרוצה הזאת עבור השם שאמר שאסור להתחתן עם כזו אישה, ובגלל זה אני אפסיד, הוא כופר. מי שחושב שאני עכשיו נמנע מלגנוב ולכן אני תפרן, אז אני בגלל שאני לא גנב. אחי עשיר בגלל שהוא גנב. כל העם גונב. אבל אני לא רוצה לגנוב, לכן אני. זה כופר. מי שמדבר ככה הוא כופר. בגלל שאתה צדיק ולא גונב, אז השם גזר עליך עניות? זה מה שאתה חושב? אלא אתה היית עני גם אם היית גונב. זה היה הולך על המנוע ועל דברים אחרים ועל מחלות. כי ככה השם אמר שזה טוב לך. אבל זה ודאי לא מזה שאתה לא גנב. אני סוגר את החנות בשבת, אני מפסיד 5,000 שקל כל שבת רווח. אתה כופר. אין כזה דבר להפסיד מלסגור את החנות בשבת. איך ייתכן שהשם יתקע לך סכין בגב על זה שאתה מקריב את כל התאוות בצע שלך לממון עבורו, עבור האמת של התורה, מתגבר על היצרים שלך, אוכל את הלב, העיקר לא לעבור עבירה, ובסוף יתקעו לך סכין בגוף? מה זה, חברי כנסת? אני מתחייב, והכל עושים הפוך. מה, השם הם כמו אלה הרמאים פה שיושבים פה בממשלה? אס וחלילה. ואיזה חרדי לצערנו הרב לא חושב ככה? אתה יודע כמה יכולתי להרוויח אם הייתי עושה ככה, אבל זה אסור בהלכה. מה זה היית יכול להרוויח? מה, אתה חושב שאתה תפסיד מזה שאתה שומע בקול השם? ואמר הרב משה פיש זצ"ל, ריבונו של עולם, כל מה שאני עושה עבור התורה ועבורך, ויעלה לי כסף, בבקשה ממך, אל תחזיר לי את הכסף הזה. אני יודע שאצלך אי אפשר להפסיד משמירת מצוות, ואתה מחזיר לכל אדם את כל מה שהוא הקריב עבור האמת, אני מעכשיו מבקש ממך, אל תחזיר לי את הכסף. אל תחזיר לי את הכסף שהפסיקו לתת לי בגלל שדיברתי דברי אמת, אל תחזיר לי את הכסף שיכולתי לגנוב ולא גנבתי, ואתה רוצה לתת לי את זה בדרך אחרת כשרה, לא רוצה. אני רוצה לשלם מחיר עבור זה שעמדתי בניסיונות. אני רוצה לשלם על זה. אני לא רוצה החזר. כמה כאלה יש? כל הדרשנים מה אומרים? מה, אתה חושב שאם תיתן צדקה תפסיד? לעולם אין אדם מעני מן הצדקה. אתה חושב שאם לא תלך עם הגויה תפסיד? בזכות זה יהיה לך בחורה צדיקה, איך אומרים, ממירת שמיים, זכית על זה שעמדת בניסיונות. אבל אם בא בן אדם ואומר, ריבונו של עולם, אל תגמול לי בעולם הזה כלום.
לא רוצה את הכסף הזה בחזרה, ולא רוצה שתיתן לי אישה בזכות זה שלא עמדתי, שלא נכשלתי בניסיונות, אל תיתן לי כלום. לא רוצה שום דבר בעולם הזה, הזה שנלחמתי עבור האמת. אני רוצה להפסיד. כמה עלה לי? 1,000 שקל, 5,000, 100,000 שקל. תודה. אל תחזיר. מה? מה אתה מדבר? אני לא רוצה שתפסיד בזכות זה שאתה שומע בקולי. אני כבר הרווחתי. זה מדרגה גבוהה מאוד. זה יכול רק להגיד אדם שהוא מבטל את עצמו ב100%. אני לא קיים, אני. זה לא משנה מה יהיה לי, מה תיתן לי, מה, אני לא עושה, לא אכפת לי כלום. העיקר, תן לי לשרת אותך עוד יום. תן לי להיות עבד נאמן. עבד לא מבקש, מה תיתן לי, מה שאני אצא, תיתן לי, לא תיתן לי, תגמול לי. כל מה שקנה העבד, קנה רבו, במילא הכל לא שלי. אני לשירותך. יהי רצון שאנחנו בעזרת השם כולנו, בלי יוצא מן הכלל, ואלה ששומעים וישמעו מחר וכולי, נזכה בזכות זה הדברים האלה להתחזק ביראת שמיים, בתיקון המידות, בתיקון ההשקפה, וניכנס ליום הדין זכאים ולא חייבים. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, לפיכך הרבה להם תורה ומצוות, שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר. גדל והתקדש, שומר רבה. אמן. נעד לברעי הקירותן, ולמליך מפותן, ולעצמך תורכנה, ולהיקרב לשיטה. אמן. לכל בית ישראל, ולא בזמן קריב, הוא אמן. אמן, ישמר רבה, ברך ומלא. בח ופער תומך עשה, מלך ותשברי. אמן. אמן. Thank you.